חברים יקרים, בוקר טוב. אנחנו פותחים את המפגש ה-23 של הפורום להשכלה גבוהה, שהוא פרויקט שהוא בשיתוף פעולה של עמותת בשער, קהילה אקדמית למען החברה בישראל, מוסד שמואל נאמן מהטכניון, וקרן חינוך אמריקה ישראל, שכולכם מכירים כקרן פולברייט. אני אתן כמה מילים על בשער, כי היו פה חברים שהגיעו ואמרו שהם לא שמעו עדיין על עמותת בשער, על עמותת בשער. בשער זו עמותה שהוקמה לפני כ-14 שנים על ידי אנשי סגל בכירים מכל האוניברסיטאות, שחשבו שחשוב שיהיו מעורבים בפעילות חינוכית, בשיח הציבורי, בשיח הציבורי. בין האנשים היו אנשים שהיו נשיאים לשעבר של אוניברסיטאות, דיקנים, דינים, אנשים מאוד בכירים באוניברסיטאות. במשך השנים הרחבנו את המעגל, והיום חברים בבשער אנשים מכל מוסדות ההשכלה הגבוהה בישראל, לרבות המכללות כולן, גם המכללות שמה שנקרא ור"מ, וגם המכללות להוראה. הארגון פתוח לכולם. בשער פועלת באזורים שאנחנו חושבים שאנחנו חזקים בהם ויש לנו ערך מוסף בהם. יש לנו פרויקט שנקרא מועדון מדעי בשער ופוגש את המומחה, שבמסגרתו נפגשים אנשי סגל מכל האוניברסיטאות והמכללות עם בני נוער בפריפריה. אנחנו מגיעים לפריפריה, לא מביאים את הילדים אלינו למוסד אלא נוסעים. הפעילות מתבצעת ב-50 מקומות יישוב ברחבי הארץ, החל מקריית שמונה ומעלות ומרר ושלומי ועפולה בצפון, עבור דרך כל מקום שיכולים לחשוב עליו שהוא פריפריה חברתית או גיאוגרפית ועד אילת. כאשר עד היום נפגשו המרצים ומתנדבים מבשער עם כ-270 אלף תלמידים. כמובן אנחנו נמצאים במקום של העשרה, קרי אנחנו לא נכנסים בדיוק לתוך תוכנית הלימודים, אלא כל אחד מדבר בתחום שזה התחום שלו, ישנו תאום מול המוסד שאליו מגיעים ובהתאם נפגשים. אנחנו מדברים על תלמידי תיכון, כן, כמובן יש את הנושא של הסללה, אם אתם יודעים מהו, שתלמידים מחליטים מה הם מתכוונים לעשות בהמשך, וגם אם יגעו בכמה תלמידים שזה ישנה את דרכם או יחשבו, כי אנשים מגיעים מדברים על חשיבות ההשכלה הגבוהה, כן? ומה עם אוניברסיטאות, לעתים האנשים הם בבחינת role model, אז יש חשיבות רבה לנושא הזה. בפרויקט הזה אנחנו משתפים פעולה עם ארגונים נוספים, גם עם העמותה לחקר המוח, שחלקם הם כל כך חברים בבשער, ואז יש לנו שבוע המוח, כן, שבמסגרתו יוצאים כ-40 חוקרי מוח ונפגשים כנ"ל בפריפריה עם תלמידים, עם שיתוף פעולה עם הר"י, ההסתדרות הרפואית לישראל, שבמסגרת הזו יוצאים עשרות רופאים ונפגשים עם אנשים בפריפריה. פעילויות נוספות מהסוג הזה שנעשות הן, יש לנו פרויקט שנקרא אוניברסיטה בהישג יד, שבמסגרתו מגיעים בני נוער מהפריפריה לאוניברסיטאות למחנה קיץ מדעי של 5 ימים עם לינה או 10 ימים ללא לינה, ויש אתר של בשער שנקרא בשער ברשת, רשת האינטרנט, שבמסגרתו יכולים מורים ותלמידים לשאול שאלות, ומנהלת הפרויקט מוצאת את האנשים, את חברי הסגל הרלוונטיים לתת תשובה, לתת מענה לשאלה. אבל יהיה הדבר קל בעיניכם, כי יש המון שאלות שהן ממש ספציפיות ומאוד נישתיות, אנחנו מסוגלים להגיע לאדם הרלוונטי לענות לכל שאלה שנשאלת למעשה. בשער פועל גם הרבה מאוד בתחום של התוכנית הזאת קוראים הכה את המומחה. כן, זה כן, כמו שנאמר, אם מישהו זוכר את הגשש, זה במסגרת התוכנית הכה את המומחה.
זהו. אני תמיד נותן דוגמה את כימיה. אתם יודעים שיש כימיה פיזיקלית, אורגנית ואנליטית. זאת אומרת, פעם אחת צריך לזהות שזה כימיה. פעם שנייה איזה תחום של כימיה. ופעם שלישית למצוא בכלל פרופסור מומחה בתחום המסוים הזה, על מנת שיענה לשאלה. אנחנו גם מהמקום שאנחנו רוצים שהמורים יהיו up to date, כן? ומורה זה מאוד נוח לו, כי גם אם הוא יושב בפריפריה, במקום מרוחק, הוא יכול לשאול את השאלה, בין אם הוא לא סומך על מורה אחר, בין אם הוא לא רוצה להיחשף בפני מורה אחר שהוא לא יודע, זה מאפשר בצורה נוחה מאוד לקבל תשובה שלמה ועם תו תקן אקדמי, אנחנו קוראים לזה. תחום אחר שאנחנו פועלים בו הוא תחום מדיניות השכלה גבוהה. משום שכמו שאני אמרתי, חלק מחברי בשער הם אנשים שהם מאוד בכירים במערכת ההשכלה הגבוהה, לרבות נשיאים נוכחים וקודמים של האקדמיה הישראלית הלאומית למדעים, נשיאי אוניברסיטאות ואחרים, אנשים שמתמצאים בתחום של מדיניות השכלה גבוהה. אנחנו מאוד פעילים בתחום הזה, בין אם ברמת סדנאות ואחרים, בין אם ברמה של, יש דברים שאנחנו קטליזטור בנושאים האלה. כלומר, אנחנו קוראים לכל מי שמעוניין מכל גופי ההשכלה הגבוהה בישראל להצטרף, מוזמן להצטרף, ואנחנו מקווים ומשתדלים לעשות לטובת קידום החינוך בישראל, שאני לא אחזור על כל הדברים הרגילים, שזה כמובן צמצום פערים וכולי. חושבים שזה נכון, עושים את הפעילות הזו קרוב ל-14 שנים. אחת הפעילויות בתוך אותה מסגרת שאנחנו קוראים של השכלה גבוהה, זה הפורום, זה הפעילות הזו שאנחנו קוראים לפורום השכלה גבוהה, שהוקם בזמנו כרעיון שבו נקדם בין האוניברסיטאות למכללות, יצירת איזשהו קשר, שהוא יהיה קשר שהוא קשר יותר נעים ונינוח בין הגופים השונים, כדי לקדם את כל הנושא הזה, כדי שזה יבוא מלמטה ולא מלמעלה, כמו שהרבה פעמים מונחת על הגופים. והתרחבנו למפגשים שעוסקים בסוגיות השונות שמטרידות את מערכת ההשכלה הגבוהה בישראל. את הדיון הזה, הפעם החלטנו לקיים את הדיון בנושא, כפי שאתם יודעים, שנקרא גלובליזציה, תהליך בולוניה במערכת ההשכלה הגבוהה בישראל. לצערנו, למעשה, מי שהפנתה אלינו שהפנתה את הפנייה לגבי הנושא הזה, הייתה דוקטור מירי ימיני, ואנחנו החלטנו לקיים את המפגש הזה. אמא שלי נפטרה הבוקר, ולכן היא איננה כאן, כמובן, איתנו. לכן, פרופסור שרה גורי רוזנבליט ודוקטור עמי שליט, הם החברים בפאנל, כן? שהיו חברים גם במקור בפאנל. שרה תנחה את את הדיון, גם עכשיו, את ההתחלה, וגם את הדיון שיתקיים לאחר מכן, כאשר זה ייפתח לדיון של כל הקהל. למי שלא מכיר, פרופסור שרה גורי רוזנבליט עוסקת בתחום הזה כ-20 שנה. כמו שאני אמרתי, שאחרים עוד היו בערך בחלק מהאנשים, כן? היו בצבא, עוד לא ידעו בכלל שקיים תהליך בולוניה, היא כבר התחילה להתעסק עם התחום הזה, ועוסקת שנים רבות בכל התחומים שנוגעים לחינוך גבוה. כן? היום היא משמשת כדיקן טכנולוגיות ופיתוח באוניברסיטה הפתוחה. היא חברה ב-HEAR, שזה Higher Education Reform Experts Committee במל"ג. ישנו ארגון במל"ג שחברים בו אנשים ש... מה? חלק באנגלית, חלק בעברית. אני משתדל לתרגם תוך כדי. זה שייך, האמת היא שזה שייך, אנחנו חלק מקבוצה. שהפיקוח שלה הוא יושב בבריסל, ושירה לניר שיושבת כאן מהמל"ג מרכזת את זה בארץ, כך שזה אכן, כל הפעילויות מתקן. טוב, אני לא אציג את עצמי, אני אציג אחר כך את עמי.
אני באמת הרבה שנים עוסקת בנושא של מערכות השכלה גבוהה. ב-1995 לצורך העניין זה מעניין, כי גם חנור גוטפרוינד היה שותף לפרויקט הזה. הוקם פרויקט שנקרא RAP, גם באנגלית, Rethinking Higher Education Program, כי היה לנו advisory committee ממקומות אחרים. זה היה גוף שמומן ואחראים היו עליו מכון ון ליר, כשנחמיה לב ציון היה שם ראש מכון ון ליר, אמנון פזי וגורי זילקה מהמל"ג, ומאיר צדוק, שאני לא רואה אותו כאן, מהאקדמיה הלאומית למדעים, וזה היה קיים כ-5 שנים. ומשם צמחו כל מיני דברים שאני חושבת שגם חלק מהפעילות בשער זה חלק מתוצרים. אני שולחת כאן את תנחומיי למירי, ואני מאוד מודה לכם שביום סער וגשם כזה אתם הגעתם לכאן, ועוד יום שנחשב על ידי חלק כסוף העולם, זה מראה שאנחנו אנשים מאוד אופטימיים, זאת אומרת ברמה עקרונית. התוכנית המקורית הייתה שמירי תציג בפרוטרוט את תהליך בולוניה, ואני יותר אדבר על גלובליזציה, שתהליך בולוניה זה חלק מהגלובליזציה. בהיעדר ההרצאה של מירי, כשאני אגיע לתהליך בולוניה, אני לא אדלג עליו כפי שהתכוונתי, רק ב2-3 שקפים, אני קצת אקדיש לו כמה יותר מילים. ואני אתחיל בהרצאה. כאשר אוניברסיטאות במערב אירופה, לא מדברת על אפריקה ומקומות אחרים שמדברים שגם שם היו מוסדות לחינוך גבוה לפני כן, אבל מדובר על אוניברסיטת בולוניה שהוקמה ב-1099 והיא נחשבת כאוניברסיטה ראשונה באירופה ובעולם המערבי. הם הוקמו כישויות, לא הייתי אומרת עצמאיות, כי זה תמיד היה ביוזמת הכנסייה או המלכות כמו בבריטניה, אבל הם פעלו כאוניברסיטאות שהן ישויות עצמאיות. אוניברסיטת אוקספורד, אוניברסיטת קמבריג' לאחר מכן, בולוניה כמובן, אוניברסיטת פריז וכך הלאה. הרעיון שיש מערכת השכלה גבוהה ששייכת למדינה הוא רעיון יחסית חדש, וזה באמת התחיל מהמאה ה-19, אוניברסיטת הומבולדט, שכולנו אוהבים להגיד הרעיון ההומבולדיאני, כי האוניברסיטאות בארץ הן מאוד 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 מבוססות על הרעיון של אוניברסיטת הומבולדט המחקרית, ואני אחזור ואומר עליה כמה דברים. הוקמה ב-1810, והרעיון של בכלל מערכת השכלה גבוהה שהיא חלק ממדינה צומח אפילו במאה ה-20, כך שמדובר על תופעה יחסית חדשה, כשלוקחים בחשבון שמדובר על 900 שנה של אוניברסיטאות. כיום אנחנו חוזרים בחזרה לתקופה שהייתה יותר גלובלית, כפי שהייתה בהתחלה בזמן האוניברסיטאות, ומתרחש תהליך שהוא באמת תהליך מרתק, שמתרחש לפחות 20 שנה האחרונות וילך ויתגבר, של גלובליזציה, והרבה מאוד מערכות השכלה גבוהה מאוד מתקשות לעשות את המעבר מפעילות בתוך מסגרת של מדינת לאום למסגרת של ההקשר הגלובלי. ולא רק בגלל השפה, כי גם גרמנים, ספרדים ורוסים, ויש יותר דוברי ספרדית, גרמנית ורוסית מאשר דוברי עברית, גם הם מתלבטים בשאלה הזאת. ונראה אם אני צודקת, במה נדמה לי באוניברסיטת הומבולדט עצמה הולך להיות סמינר במסגרת התוכנית הזאת של Here Higher Education Reform Experts, שיעסוק בשאלה האם אנגלית היא המפתח לאינטרנציונליזציה, אם אני זוכרת נכון את שם הסמינר, כך שזה באמת נושא שמעסיק המון אנשים. אני בחרתי רק 3 ציטטות, יש המון. דאגלס ג'יימס וגם קינג, ג'וד קינג. ג'וד קינג הוא היום המנהל של מרכז המחקר לחקר חינוך גבוה באוניברסיטת ברקלי, שחלק מאיתנו מכירים היטב, מנהלים קודמים של המרכז הזה, מרטין טרו, זיכרונו לברכה, ושלדון רוטבלט, ייבדל לחיים ארוכים, שמשתתף כאן המון ומגיע לכנסים בינלאומיים, וג'וד קינג הוא כיום המנהל של המרכז. הם הוציאו ב-2009 ספר שנקרא Globalization's Muse, Universities and Higher Education Systems in a Changing World, ספר מרתק, ובחרתי ממנו ציטטה שאומר שהגלובליזציה היא כרגע כוח שאם נחבר ביחד את התהליכים של תיעוז בזמנו ואיור וחילון ביחד, זה עוד יותר חזק משלושת התהליכים האלה, שהם היו תהליכים מאוד דרמטיים בתודות האנושות. והם משפיעים על הכל, על הכלכלה ועל הפוליטיקה ועל התקשורת, וכמובן גם על מערכות חינוך ומערכות חינוך גבוה. ציטטה מספר 2, לקוחה מדיון שהיה כבר ב-2005 באקונומיסט, שהקדיש את כל העיתון למה הולך להיות עתיד האוניברסיטאות, ו... מקונטקסט של אירופה, אמר שאם האוניברסיטה של הומבולדט הייתה הדבר המשמעותי שצמח
יסוד טרנספורמטיב אינסטיטיושן, שצמר במאה ה-19, הרי שהאוניברסיטה הגלובלית היא זאת שתהיה המוסד המשמעותי שהולך לצמוח כרגע. ולזה אני אקדיש את ההרצאה שאני אסביר מה המשמעות של Global University, וציטטה האחרונה לגבי Global University לקוחה מספר קטן שהוא למעשה מאגד שלוש הרצאות של צ'רלס וסט שהיה הנשיא לשעבר של MIT, הוא נתן שלוש הרצאות במרכז לחקר חינוך גבוה בברקלי, אתם רואים לא הרבה מאוד עוסקים בתחומים האלה, והגדו את זה לספר שנקרא The American Research University from World War II to World Wide, World Wide Web, כמובן משחק במילים, אבל מה שהוא רוצה לומר בספר הזה, שיש שינוי דרמטי, הוא מתייחס כמובן לארכיטקט קלארק קר, שבאמת היה ארכיטקט של מערכת ההשכלה הגבוהה המפוארת של ארצות הברית, כולל המודל של קליפורניה, שבפורום הזה אנחנו הרבה פעמים מזכירים את זה, וב-1968 הוא נשא הרצאה מאוד מפורסמת על המולטיברסיטי, שאותן זה לא יוניברסיטי, אלא מולטיברסיטי, יש היום לאוניברסיטאות המון פנים, המון תפקידים, וזה כבר לא איזשהו תפקיד יוניפורמי אחד. הוא כתב אחר כך לפני מותו, לפני כמה שנים, למעשה, עוד מאמר שתיקן את זה לאור דברים שקורים כיום, ומה שצ'רלס וסט מנסה לומר, ש-A global meta-university is a rising that will accurately characterize higher education a decade or two hence, in much the same way that Clark Kerr's multiversity characterized American research universities 40 years ago. עכשיו באמת מדובר מכל הכיוונים, אומרים זה יחליף את ה-Humboldt University, זה יחליף את ה-multiversity, קורה משהו דרמטי מאוד. עכשיו אני לא רציתי לומר מיד על תהליך בולוניה, אבל אני בכל זאת אומר משהו על תהליך בולוניה. תהליך בולוניה התחיל רשמית ב-Declaration of בולוניה ב-1999. אני עוד אחזור על זה, כי זה התחיל עוד לפני כן בסורבון ב-1998. אבל זו הייתה דקלרציה. זה לא הייתה החלטה דחיקתית, או החלטה מדינית, או החלטה משפטית שחייבה את המוסדות. זו הייתה הצהרה שאמרה שאנחנו רוצים לעשות כל מיני דברים, ואני כשאגיע לבולוניה אני אסביר מה המטרות המרכזיות של תהליך בולוניה. ולמרות שלא היה כאן משהו מעבר להצהרה, קורים וקרו דברים במערכות השכלה באירופה שבאמת מעבירות אותם לחלוטין לפאזות אחרות, וכל מדינה באופן שונה. כך שזה לא משהו מאחד, אני רואה כאן את ניל, שהיה לנו קצת כוח לגבי כמה זה הולך להיות טרנספורמציה וניסיון לאחד את כל אירופה לאיזשהו דגם אחד, או שזה באמת איך שהם נוקטים ואומרים זה הרמוניזציה. אנחנו רוצים לעשות הרמוניזציה בין מערכות שונות. לפני כמה חודשים הוקם באוניברסיטת בן גוריון מרכז, שהתהליך שלו, התפקיד שלו, לקדם את תהליך בולוניה במערכת ההשכלה הגבוהה בישראל, וקרן אדנאואר תרמה למרכז הזה וגם לקיום יום העיון, והוזמנו כל מיני אנשים, והייתה שם אחת מהמרצות שעשתה לו מזמן דוקטורט על תהליך בולוניה, ומה שהיא אמרה שכיום יש 47 מדינות, היא חקרה 30 וכמה, כל אחת מהמדינות פרשה את תהליך בולוניה קצת באופן שונה. כך שזה ממש לא האחדה ולא יוניפורמיטי, אלא זה באמת הרמוניזציה, ואני תכף אגיע. תראו, אני ניסיתי כאן, כי אמרו לי בהתחלה יש לי 20 דקות, פתאום יש לי יותר זמן, אז אני קצת אהיה יותר נינוחה. אני ניסיתי להסביר מהם התופעות החדשות של הגלובליזציה, מהם ההתגלמויות שבאות לידי ביטוי של הגלובליזציה. דבר אחד, Supermodel of World Class Universities. יש לפיליפ אלטבך וגם אחרים ספרים שעוסקים במונח World Class University. יש לנו כאן אוניברסיטאות מאוד מכובדות בארץ, אוניברסיטאות המחקר, אף לא אחת מהן עומדת בקריטריונים של World Class University. ולו בגלל השפה, ואני גם אומר מה עוד צריך כדי להיקרא World Class University, אבל מדברים על זה, מספר מדינות אפילו משקיעות הון תועפות בשביל להקים, כמו ששרת החינוך בזמנו בגרמניה אמרה שהיא רוצה את Harvard on the Rhine, והם גם בסין משקיעים הון תועפות, וגם בהודו, וגם בעוד מקומות, כדי ליצור World Class Universities. והיה גם כנס ביונסקו מאוד גדול שדיבר על כל ההשלכות על אוניברסיטאות מחקר, האם זה Endangered Species, ובין היתר היה גם שם מישהו, אורדוריקה ממקסיקו, שגמר בסטנפורד את הדוקטורט שלו, שטען שזה טעות שמדינות כמו מקסיקו, מדינות בעיקר ממדינות מתפתחות, או שיש להם עדיין בעיות אחרות, מחוץ ל-World Class University, ישקיעו המון כספים כדי ליצור World Class University, כאשר באיזשהו מקום זה
יש מספר מדינות שצריכות להוביל את זה. ואני חושבת שאחד האתגרים גם בישראל, לחשוב אם אנחנו רוצים שתהיה לנו אוניברסיטה אחת או שתיים, כאלה שיעמדו בקריטריונים. טבלאות ליגה. בספטמבר לפני שנה היה כנס בברצלונה שהשתתפתי בו, שדיבר על ranking tables. אני ידעתי שיש 20 וכמה, אני הופתעתי שעמד שם מישהו, הוקם מכון מחקר בבוואריה, לא רחוק ממינכן, שהתפקיד שלו לעסוק ב-ranking tables. זה מכון המחקר. והוא דיבר שיש יותר מ-50 כיום טבלאות ליגה בעולם. אבל כמובן שתי טבלאות הליגה הכי מפורסמות, זה הטבלה שמפרסמת ג'אונג טונג יוניברסיטי משנחאי, והטיים סאפלמנט שיושב באנגליה. Higher Education, כן. הטסט, World University Rankings, רק כאן באקסלנסיה, אבל אמרו 50 ומשהו. מה שמעניין, שהאינדיקטורים והפרמטרים של ה-ranking tables האלה, מה זה שונים מטבלה אחת לשנייה, למרות שהרבה פעמים אותם אוניברסיטאות מופיעות במקומות הכי גבוהים. אבל מעניין, בכל מדינה שהטבלה הזאת כאילו יזמו אותה, האוניברסיטאות שלה מופיעות יותר גבוה מאשר בטבלאות אחרות. זה קורה ויש על זה גם כן מחקר. כלומר, אם זה באנגליה, אז האוניברסיטאות האנגליות מככבות שם יותר, ואם זה באוסטרליה, אז האוניברסיטאות האוסטרליות מככבות יותר, אבל תמיד האוניברסיטאות האמריקאיות מהשורה הראשונה, הן נמצאות בראש הטבלה. ותסתכלו פשוט על קצה המזלג, כי זה לא הנושא שלנו כאן היום. אני נותנת לכם איך למשל נעשה הרנקינג בשנחאי. 20% citation in leading journals. 20% רק הטיה כבדה לכיוון המדעים. 20% science and nature. ממש הטיה כבדה לכיוון המדעים. 20% זה הטומסון ICIC Researchers, שזה הציטוט. רק אם אני פה אדלק רק את הקטע הזה, תראו, הטומסון ICIC High Citation Researchers, מ-2009, באוניברסיטה כמו סטנפורד, יש יותר citations מאשר בשוויצריה ובאוסטרליה וקרוב לצרפת. כלומר, יש הטיה כבדה מאוד לאוניברסיטאות המחקר האמריקאיות, שבודקים את האינדקסים האלה. נחזור חזרה. 30% winners of Nobel Prize of Fields Medals in Math. זאת אומרת שכל פעם מישהו זכה כאן מכון ויצמן, או באוניברסיטה העברית או בטכניון, בנובל פרייז, אוטומטית קפץ כמה דרגות בתוך השנחאי רנקינג. 10% dividing the total by the number of staff, שזה הסבירו לנו את הנוסחה, אני לא אכנס לתור זה. זה הרנקינג טייבל של שנחאי. בואו נציץ לשנייה על הפרמטרים של הרנקינג טייבל של higher education supplement. לחלוטין, לחלוטין שונה. 40% International Opinion Survey of Academics, מוניטין. לחלוטין משהו שונה. עכשיו לגבי פה, לגבי... הם מסתכלים בזה של שנחאי בשביל לתת את הדעה. לא, לא, הם מעבירים. היה מישהו שאחראי לעשות את זה בתוך הכנס הזה בברצלונה, והוא באמת צייר תמונה מאוד מעניינת איך הם עושים את זה. באמת תמונה, זה היה באמת כנס מרתק. אבל מה שמעניין לגבי מוניטין, יש אנקדוטה בתוך הספרות של higher education, אנחנו הרי לא כל הזמן כאלה רוצים להיות, זה גם רציני מה שאני הולכת להגיד, אבל זה עדיין קצת אנקדוטלי, שצ'רלס אליוט היה נשיא אגדי של הרווארד יוניברסיטי, מ-1869 עד 1909, אני לא חושבת שהיה נשיא 40 שנה באיזושהי אוניברסיטה, 40 שנה, והוא העלה אותם על המפה, הוא הפך אותם מאוניברסיטה די זוטרה לאוניברסיטה הכי מובילה בעולם. והאנקדוטה אומרת שכאשר ג'ון רוקפלר החליט להקים את אוניברסיטת שיקגו, אם אני זוכרת נכון, היא הוקמה ב-1890, הוא זימן את עצמו לצ'רלס אליוט ואמר שילחש על אוזנו כיצד הוא יכול להפוך את האוניברסיטה החדשה הפרטית שהוא הולך להקים עם מוניטין כמו הרווארד. והאנקדוטה מספרת שצ'רלס אליוט אמר לו פשוט מאוד שני דברים. אתה צריך, תזכרו סוף המאה ה-19, אתה צריך 50 מיליון, ודבר שני 200 שנה. אז באיזשהו מקום הסטטיסטיקה אומרת שזה לקח יותר מ-50 מיליון להשקיע באוניברסיטת שיקגו, לקח פחות מ-200 שנה לבנות את המוניטין של שיקגו, אבל מוניטין לא נבנה בין יום. ואני זוכרת שבקולוקוויום הזה, כי הייתי ביונסקו במשך 6 שנים, הייתי בפורום שזה הוועדה המדעית, אנחנו ביונסקו שייכים לאירופה, אז זה אינה יורופ ונורס אמריקה, ו
זה היה להם פורום של Higher Education Research and Knowledge שמומן על ידי איזושהי קרן שוודית. ואני זוכרת שערכו קולוקוויום גדול שהיה לגבי Research Universities, They are Endangered Species, והיו שם שני הודים שהרימו את היד ואמרו, נתנו לנו, ממטעם הממשלה, נתנו לנו את כל הכסף שאנחנו רוצים, מיליונים שבמיליונים שבמיליונים, כדי להקים אוניברסיטאות מחקר מובילות, דוגמת הרווארד וסטנפורד. ואנחנו כבר מתרוצצים שנה וחצי בארצות הברית, ואנחנו לא מגלים את הסוד. ואני זוכרת שאני בסיכום, אני הגבתי להם לגבי זה, והיה גם כצחוק בקהל. אתה לא רק עם כסף בונה אוניברסיטה כמו הרווארד, ואתה מקים אותה תוך חצי שנה. זאת אומרת, יש דבר של מוניטין. אז באיזשהו מקום, Times Higher Education Supplement, הוא באמת עוסק בנושא של מוניטין, מאוד מאוד שונה מאשר המדידה, כשאמרתי קודם. 10% survey of global employers, חשוב להם גם המעסיקים מה הם אומרים על האנשים, שבכלל לא מופיע בשנחאי. 5% proportion of international students, והגלובל יוניברסיטי כיום מדברים שצריכים להיות לפחות 30% סטודנטים שהם גלובל, בתוך אוניברסיטה כדי שזה ייחשב אוניברסיטה גלובלית. 5% proportion of international staff, ו-20% student staff ratio, כמובן אם סטנפורד יש לה 1:7, זאת אומרת פרופסור ל-1:7 סטודנטים, מקומות אחרים יש להם 1:20, וחגית אני לא רוצה להגיד כמה יש באוניברסיטאות הפתוחות, אז באיזשהו מקום זה בכלל יחס אחר. אם כי דרך אגב, האוניברסיטה הפתוחה באנגליה, שגם לפני 8 ימים הכריזו שהיא תוביל את המהלך של Future Learn, של 12 אוניברסיטאות שהולכים ליצור את המוקס, שאני אגיד עליהם עוד כמה מילים, ה-Massive Open Online Courses, אז זה 12 אוניברסיטאות, ומי שהולך להוביל אותם זה האוניברסיטה הפתוחה באנגליה, והאוניברסיטה הפתוחה באנגליה מופיעה בין 500 אוניברסיטאות המחקר המובילות בעולם. זאת אומרת, זה לא אוטומטית ברגע שיהיו Open University, Open Access, זה הופך להיות מחוץ לסקאלה הזאת. ותראו, ה-Research Citation Performance רק 20%. עכשיו, יש 50 כאלה טבלאות, אבל אלה הטבלאות המובילות. אבל רק כדי לתת לכם טעימה, שמדברים טבלאות ליגה, הפרמטרים, האינדיקטורים, שבכלל מדרגים את האוניברסיטאות, מאוד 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 שונים. וחשוב לזכור את זה. הגלובליזציה כמובן מדברת על ניעוד גוברת של סטודנטים, סגל אקדמי ותוכניות לימודים בין מדינות. עכשיו, פה אני אומר משהו לגבי המוקס, אתם שמעתם על זה, נכון? זה תופעה דרך אגב רק של השנה. בפברואר, אני חושבת שזה היה יודיסיטי, באפריל השנה זה מה שנקרא קורסרה, ובמאי זה אדקס של MIT והרווארד. כך שתופעות חדשות, ולפני 8 ימים, תקציב מיוחד של בריטניה, 12 אוניברסיטאות שיובילו את ה-Future Learn לכיוון הזה. אני בסוף גם אומר כמה דברים של ביקורת לגבי התהליך. אבל מה שמעניין, שבימים האחרונים הוצאתי כמה דברים, אני יושב כאן יורם קלמן, אנחנו דיברנו על זה, שלח לי גם חלק מהחומר, שלחתי לו. מה שמעניין שהם ניסו להגיד, ואני לא חשבתי על זה לפני כן, שהיודסיטי, שהאנשים, חלק מהאנשים שיזמו את זה, באופן מובהק הם אנשים שלא בארצות הברית, אבל הם לא נולדו בארצות הברית. ובגלל זה אני מקשרת את זה לחלק נושא של ניעוץ סגל אקדמי וסטודנטים ותוכניות לימודים. דפנה קולר שלנו נולדה בישראל לפני שהיא הגיעה לסטנפורד. כתוב אנדריו נג, זה הפרופסור שיחד איתה מוביל את הקורסרה, הוא בכלל מאנגליה והוא was educated in Hong Kong and Singapore. סבסטיאן טרון, שזה התוכנית של MIT והרווארד, בכלל was born in Germany, וכך הלאה וכך הלאה. זאת אומרת שהם מראים שהרבה מאוד אנשי סגל מובילים, שמובילים תוכניות גלובליות כאלה, הם בדיוק אנשים שהגיעו ממקומות אחרים. עכשיו, אני זוכרת שפעם ישבתי בוועדה של סי, ובא אמנון רובינשטיין, הוא היה כולו נרעש כי הוא דיבר עם התעשי לתרבות של ארצות הברית, שאמר לו שהם עשו חשבון, שאם הם מתרגמים את זה לכסף, את הכסף שהם חוסכים על האנשים שמקבלים אצלנו דוקטורט ברפואה ובמחשבים, זה עולה על הסובסידיה הביטחונית שהם נותנים לנו. זאת אומרת, אנחנו עוסקים בייצוא מוחות מאוד פורה לארצות הברית ולמקומות אחרים. אבל מדובר באיזשהו מקום, באמת, הגלובליזציה רוצה לעודד את זה. עכשיו, מה שמעניין בארץ, יש תהליך של ניעוד של סגל מאוד טוב, כי כל הנושא הזה שמובנה אצלנו, בתוך המשכורות אפילו, השבתון,
שתמיד שאני מספרת את זה, לא מזמן השתתפתי בפרויקט של 28 מדינות, שעסק בדברים שאסור לדבר, על משכורות של שכר, על שכר שאנשי סגל מקבלים ב-28 מדינות, ועל כל מיני הטבות. ואני הצגתי שם את ישראל בתוך הפרויקט הזה, כשסיפרתי על השבתון ועל הקרן קשרי מחקר מידע, תדעו לכם שזה יוצא דופן. בשום מדינה מתוך המדינות שהשתתפו שם אין דבר כזה. אז זה מאוד מובנה כדי לעזור לנו ולעודד אותנו לצאת החוצה בתוך המערכת. בקשר לניעות של סטודנטים, אין כמעט בכלל. נכון, שירה? האחוז יחסית למדינות שהן לא בכלל, אני מגזימה, אבל האחוז נורא קטן. בהשוואה למדינות אחרות, אחוז נורא קטן. הסטודנטים שלנו לא נעים החוצה, תוך כדי תהליך הלמידה. וזה אחד הדברים שאנחנו פחות או יותר רוצים לעודד גם בפרויקט. דרך אגב, שאמרו הפרויקט הזה של HERE, הוא פרויקט יחסית שנתיים? שנתיים. שהוא במל"ג, ויושבת כאן שירה שמרכזת אותו. אני חושבת שאנחנו 19 חברים בוועדה. זה כן שייך לבריסל, כי הם מממנים גם את הנסיעות שלנו, זאת אומרת, זה לא המל"ג, אלא זה בדרך כלל, אנחנו מקושרים מאוד למה לאיחוד האירופאי. מגיעים לפעמים לכנסים מ-50 ומשהו מדינות גם מחוץ לאירופה. בפעם האחרונה אפילו חלק מהקינות היו ארמניה, גיאורגיה, זאת אומרת, והם חברים בבולוניה. זה מדינות שכנות. אנחנו לא, בגלל כל מיני בעיות של חתימה על איזשהו הסכם, שאם יורית תמיר הייתה כאן, הייתה מספרת, כי הייתה בתקופתה כאשר הבעיות האלה גם צפו ועלו, אבל אנחנו מחוץ, אנחנו מדינות שכנות, אבל ארמניה וגיאורגיה הם בתוך תהליך בולוניה, הן חתומות על תהליך בולוניה, כמובן. שיתופי פעולה בתוכניות לימודים, לא רק במחקר, גם את זה צריך לעודד בארץ, כי היה איזשהו שלב שהמל"ג הפסיק לעודד תוכניות משותפות עם אוניברסיטאות אחרות. נשארו ניצנים בודדים, קלוג, רקנטי ועוד כמה, אבל אמרו, אל תעשו שיתופי פעולה עם אוניברסיטאות אחרות. זה כרגע כאילו כנגד הזרם, כי יש המון שיתופי פעולה בין אוניברסיטאות כיום בהצעת תוכניות, וגידול מאוד משמעותי של הסקטור הפרטי בהשכלה גבוהה. אלה ההתגלמויות. אני אומר כמה מילים או יותר, כי אין לנו את ההרצאה על תהליך בולוניה, אני מגיעה לתהליך בולוניה. ב-1998 התכנסו 14 חינוך שאחראים גם על השכלה גבוהה בפריז, כדי לחגוג 800 שנה לאוניברסיטת פריז. עכשיו, לא חשוב שמה שכיום אוניברסיטת פריז, אין לה שום דמיון לאוניברסיטת פריז שקמה במאה ה-12, כי נפוליאון הרס אותה מן היסוד, ומה שנשאר רק שמה זה בסורבון, המגורים ל-16 סטודנטים עניים שהקימו בזמנו, שלמדו לטינית, ובגלל זה נקרא גם קרטיאלטה. אז זה מה שנשאר. אבל עדיין, 800 שנה לאוניברסיטת פריז, חגגו והגיעו למסקנה שאנחנו חייבים לעשות הרמוניזציה, והם היו רק 4 מדינות אז. כי מה? באנגליה התואר הראשון הוא נורא חשוב. זה השתנה בשנות ה-60, אבל עד היום יש דונים ופרופסורים מאוד מכובדים באוקספורד וקמבריץ', יש להם רק תואר ראשון מאוקספורד וקמבריץ'. כי כל הנורמות שהיו שם היו מאוד שונות מאשר במקומות אחרים, ולפעמים יש להם בעיה כשהם רוצים לנסוע לשבתון לארצות הברית, ופתאום מגלים שהם שולחים CV שאין להם דוקטורט, אומרים לפי התקנות אתם לא יכולים לנסוע ולא נותנים להם. בגרמניה, באותה תקופה בכלל לא היה תואר ראשון, זה התואר הארוך שגם אנחנו התחלנו איתו בטכניון ובאוניברסיטה העברית לפני שחילקו את זה לשניים. באיטליה, אתה אחרי תואר ראשון נותן דוקטורט, והרבה חושבים שזה דוקטורט, אבל זה סך הכל תואר ראשון. בצרפת, אחרי שנתיים אתה נותן איזשהו משהו שנקרא פרמייר סייקלה, ואחרי 3 שנים אתה נותן כאילו רישיון להוראה, זה נקרא ליסונס, ואחרי עוד שנה אתה נותן מטרי, שזה מאסטר. בקיצור, בלגן שלם בתארים, אמרו, אנחנו רוצים אירופה, ניעות בין מדינות, בהשכלה גבוהה, סגל, אוניברסיטאות, אנחנו רוצים גם לעשות כאן סדר. והם כבר אז יצאו עם הצהרת בסורבון, שאמרה, אנחנו צריכים איזושהי הרמוניזציה. שנה ומשהו כנסו בבולוניה לחגוג 900 שנה באמת לאוניברסיטת בולוניה, שהאוניברסיטה העתיקה ביותר באירופה שקיימת, שהיא נשארה לתפקד, ואז כבר חתמו 29 מדינות על הצהרת בולוניה. וכיום, נכון להיום, יש 47 מדינות, חלק כמו גיאורגיה וארמניה מחוץ לאירופה, אבל הרוב זה מתוך אירופה. ומה הם ניסו לומר? הדבר כפי שאמרתי, ושוב אני מדגישה, לא האחדה, אלא הרמוניזציה. עכשיו, פה אני רוצה לומר משהו. משה ויגדור מהמל"ג נסע לבוקרסט, זה היה באפריל, משהו כזה באפריל.
ואחר כך אנחנו היינו בכנס בווילנה שמירי וגם אני השתתפנו, ולפני חודש עמי ואני, אתם רואים, זה אנחנו כל הזמן עושים, אבל זה בתוך המסגרת של הזה. אבל היינו בבודפסט, בנובמבר, שזה הכל ממשיך את זה. הם הצהירו במסגרת תהליר בולוניה, ואני חושבת שאחד מהסיבות שאנחנו החלטנו בוועדה, כי יש כוונה אולי באוקטובר לעשות בכלל כנס גדול על הנושא, נכון? וזה היה מוסד שמואל נאמן, ואנחנו אמרנו, אנחנו קודם נציג את זה בפרויקט בשער. הם הכריזו שב-2015 חייבים שכל מי שגומר תואר כלשהו, ראשון, שני, שלישי, ואפילו גם לימודים יותר קצרים, שיהיה תרגום למה שהם קוראים מטבע עובר לסוחר, שזה ECTS, European Credit Transfer System, ושיהיה נספח לדיפלומה שמסביר את מבנה התואר, כי למשל באנגליה התואר מורכב משישה קורסים גדולים, במקומות אחרים מ-40. תגיד איך התואר בנוי, ועכשיו הם כבר לא מסתפקים בזה, צריך גם learning outcomes. זה הדיפלומה סאפלמנט, נספח לדיפלומה, לא, וה-learning outcomes הוא בנוסף לזה. עכשיו, ההכרזה שלהם, שאם ב-2015 מישהו יגיש להם תעודה ממדינה אחרת, שלא יעמוד בתנאים האלה, אין להם חובה בכלל להתייחס לדיפלומה. בגלל זה נראה לנו מסוכן שאנחנו ניכנס, ועמי כאן יושב, שמכון ויצמן, המכון המפואר הזה, כבר עשה את זה, נכון? בתהליך. אבל אתם תשמעו מה נעשה במכון ויצמן, זו הייתה המטרה, ואני אגיד לכם, אני חזרתי אחרי הכנס בווילנה, ואז פונה אליי פרופסור רות בית מרום שאחראית על פסיכולוגיה, בחצי פאניקה, שסטודנט מצטיין שלנו באוניברסיטה הפתוחה, רצה להירשם לתואר שני באחד ממדינות אירופה, ואמרו שעד שאין לו תרגום ל-ECTS, הם לא מתייחסים לדיפלומה. עכשיו, היא הייתה 4 שנים חברה בשתי קדנציות במלאג. היא פעם ראשונה ששמעה על ECTS מהסטודנט הזה. זה אומר שזה לא הורדר למלאג ולא הורדר בהמון, במערכות השכלה גבוהה. ישבתי, עשיתי שיעורי בית קצרים, יהודית הייתה סגנית הנשיא, הוציאו לו מכתב מיוחד. אבל מזל שהם הסתפקו רק ב-ECTS ולא דרשו את ה-learning outcomes ולא את הדיפלומה סאפלמנט. אבל אין סיבה שזה יהיה כך. עכשיו, שירה תעיד, שאנחנו כל הזמן נמצאים לא איתה, אלא עם המל"ג בוויכוח, תדעו לכם, המל"ג פוחד פחד מוות מהאוניברסיטאות בקטע הזה. שחלילה וחס יורידו הוראה, טופ דאון, ויגידו שמתערבים בחופש האקדמי. זה הסיבה שזה בולם את זה, נכון? או לא נכון, בערך. שירה אחר כך תוסיף לגבי זה. יש על זה ויכוח, יש על זה ויכוח. אבל אם אנחנו לא נתגייס לזה, אנחנו נהיה מחוץ למרוץ, ואנחנו נזיק קשות לסטודנטים שלנו. כי זה משהו טכני, זה לא משהו שזה התערבות אקדמית, הם לא אומרים מה ללמד, הם לא אומרים איך לבנות תוכנית, הם לא אומרים שום דבר, הם אומרים רק תסבירו שאתם נותנים תעודה, שיהיה ברור על איזה תעודה מדובר ומה רציתם לצפות ממנה. זה לא נקרא בעיניי התערבות אקדמית, אבל יש ויכוח נוקד. אני אגיד אפילו עוד יותר, ב-1995 שהוקמה התוכנית הזאת שדיברתי עליה קודם, פגשתי את חנוך גוטפוין, במדרגות היה צריך לרוץ לאיזשהו אירוע, אז הוא לא יכול להשתתף כאן. הוא היה חבר בתוך, היו שני צוותי חשיבה. והוא היה חבר באחד מצוותי החשיבה, כמובן, אוניברסיטאות ומכללות. 17 שנה לא גמרנו את הדיון לגבי זה. ואני זוכרת שנתתי הרצאה על הקרדיטציה, אז בלי קשר לתהליר בולוניה, כי עוד לא היה תהליר בולוניה, והוא אמר שכשהוא היה נשיא האוניברסיטה העברית, אם הוא היה מודע לבעייתיות של הקרדיטציה, הוא היה עושה יותר בתוקף היותו נשיא, כדי להסדיר את זה ברמה מוסדית. 17 שנה, לא קרה מאז שום דבר. עכשיו, עמי שיושב כאן מימיני, בתקופה שהיה יחזקאל טלר, סגן יושב ראש המל"ג, הוקמה ברוב פאר והדר, ועדה שנקרא ועדת הקרדיטציה, נכון? עמי ואני היינו שותפים בוועדה. נפגשנו 3-4 פעמים, משהו כזה, יותר מ-10 שנים, בטוח, שום דבר לא קרה מאז. זאת אומרת שיש איזשהו, לא יודעת, חשש, רתיעה, לטפל בנושא הזה של הקרדיטציה, שהוא, יש כאן אנשים ששמעו אותי בכל מיני פורומים, אני נשמעת כמו קאטו הזקן, שאין הקרדיטציה בין אוניברסיטאות, לא בין אוניברסיטאות למכללות, לא בין אוניברסיטאות לבין עצמם, כמובן לא בין הכשרה מקצועית, experiential learning, אין בכלל, זה וגם באוניברסיטאות, באוניברסיטה הפתוחה, ואני חושבת שגם במכון ויצמן, כי אנחנו יותר קטנים בארגון, אז יש לפחות מדיניות מוסדית בנושא ההכרה. ושאר האוניברסיטאות זה מדיניות פקולטטית או מחלקתית. זאת אומרת, מחלקה אחת יכולה להחליט, להכיר מחלקה שנייה, לא להכיר. בלגן שלם. עכשיו, אם 47 מדינות הצליחו להגיע להסדרים אפריורי של אקרדיטציה,
אז מה, אנחנו במדינה הקטנה שלנו לא מסוגלים להגיע להסדר בין המוסדות שלנו? עכשיו, עד שאנחנו לא נגיע להסדר בין המוסדות שלנו, אנחנו לא יכולים לצאת החוצה, משום שאנחנו גם לא יודעים, יכולים באופן ספורדי, אם אנחנו נותנים ECTS או מכון ויצמן, ניתן התייחסו לזה. אבל נראה לי משהו כזה עקום מבחינת תהליך. אז בהחלט חייבים להניע את התהליך הזה, לדעתי, בצורה הכי מהירה שאפשר. וכמובן, עידוד ניוד של סטודנטים, יש כיום, ידעתי, יותר משני מיליון סטודנטים שמסתובבים כיום באירופה, וזה אמיתי. יושב כאן בעלי, הוא היה איתי בשבתון קצר הקיץ בברצלונה, ומה שהייתי המומה, אנשים בצורה אקראית שפגשתי. סגנית הנשיא שם, בגוניה, שהרחה אותי, הייתה צריכה לנסוע באיזשהו סוף שבוע, לעזור לבת שלה לשכור דירה במאסטריכט, כי היא הולכת ללמוד שם שנה. מישהו שהזכיר לנו את הדירה, נסע עם הבת שלו לבריסל. זאת אומרת, בצורה הכי ספורדית בספרד, אנחנו ראינו זה עובד. אנשים נוסעים שנים, זאת אומרת, או חודשים, ותוכניות, והתכנית, הנושא של הניוד זה לא מס שפתיים. זה משהו שעובד ובגדול, ואנשים נורא, זה אחד הדברים שנהנים. יש ביקורת על תהליך בולוניה, אבל זה אחד הדברים שנהנים ממנו מאוד. וכמובן יצירת מערכות השכלה, וזה נלחם, גם בנושא של ה-Future Learn, יצירת מערכות חזקות שיוכלו להתמודד עם ארצות הברית. ארצות הברית מהווה קנאה אדירה למדינות אירופה, במה שקורה כאבן שואבת של כוח אדם ובריחת מוחות, והם רוצים ליצור מערכות השכלה גבוהה שיוכלו להתחרות עם אירופה. הדרישות של תהליך בולוניה, דרך אגב, בקטע הראשון אין לנו בעיה, כי המבנה של התואר שלנו הוא פחות או יותר מה שהם דורשים. תואר ראשון 3-4 שנים, תואר שני 1-2, בוא נאמר שזה מה שיש לנו. במדעי הרוח והחברה זה לא בדיוק, כי זה בערך פי שניים זמן, שגם זה צריך לעשות את הסדר. ודוקטורט 3 שנים, שגם פה צריך לעשות, לא במדעי הטבע ולא במדעי החיים ולא במתמטיקה. מדעי הרוח והחברה יש בלגן לא קטן בתארים מתקדמים, ולא מזמן גם ברשת הסתובבו המון המון דיונים סביב כאן. עכשיו, אני עשיתי את הדוקטורט שלי בסטנפורד, אני יכולה להשוות איך זה נעשה בארץ, אין לי ספק, עשיתי 36 עבודות וקורסים למדתי לפני שבכלל הגשתי את הדיסרטציה. והדיסרטציה שלי הוגדרה כ-impartial fulfillment for the PhD requirements. זאת אומרת, בכלל לא המיין פוקוס של הלימודי דוקטורט. זה נתן לי עולם ומלואו לעומק ולרוחב, ולא מה שכאן, בגלל זה לא מדעי הטבע, זה לא דוגמה. של מה? יכולת, אבל זה לא מה ש... אבל לא לומדים שם 30... אבל לא לומדים שם 36 קורסים לפני שנותנים זה. אבל זה לא הניסוח, זה לא הניסוח, זה היה באופן אמיתי impartial fulfillment. זאת אומרת, הם לא התייחסו לזה כהדבר המרכזי והיחיד של לימודי הדוקטורט, ועובדה שלמשל מקס פלאנק אינסטיטוט, ריסרצ' אינסטיטוט ואחרים, עושים סיבוב לאוניברסיטאות הגרמניות, והם מלמדים דוקטורט דווקא בתחומים יותר של מדעים, אבל לא רק, שזה 3 שנים, ושמלמדים את זה בדיוק כמו בארצות הברית, ובתיאום עם אוניברסיטה נותנים דוקטורט, אז הם עשו איזשהו כזה קיצור דרך. הנושא של ה-ECTS שאני הסברתי כבר, נספח לדיפלומה והגדרה מפורטת של תוצרי למידה, ושמענו את זה עכשיו כשהיינו בבודפשט, שתי הרצאות שיראו לנו דוגמאות כבר, ליטא, לא, מדינה יותר קטנה מאיתנו, הם כבר נמצאים בתוך התהליך 4-5 שנים, הם כבר נותנים את זה לכל האנשים, אנחנו מקבלים מהם דיפלומות, היא רצתה לנו באגים של איך אנשים מגדירים לא נכון דיפלומות, צריך יהיה לעשות סדנאות איך עושים את זה, אבל עושים את זה, גיאורגיה, זאת אומרת, לא, זה, הם כולם כבר נמצאים, הם לא מבינים איך אנחנו לא. כשאתה שואל, הם לא מבינים איך ישראל לא נמצאת בתוך התהליך הזה בכלל. אז ישראל למידה זה ברמה של ידע ומיומנויות? הכל. מה שאת מגדירה, עמי יותר יסביר, כי הוא עוסק בזה. היה לי ויכוח שם שהיינו בווילנה, כי אמרתי שכל הנושא של learning objectives והטקסונומיה של בלום הם שלפו ומחדש, אני באה מהתחום. אמרתי שיש כל כך הרבה ספרות שגם מבקרת את זה, ויש דברים שאי אפשר לכתוב כ-learning objectives. לא עוזר הרבה, הם נמצאים כרגע בתהליך של התקופה הזאת שהכל צריך להגדיר. ומה שאתה מגדיר ככה מתייחסים, כי זה טוב למעביד, זה טוב לסטודנט, זה טוב למערכת שיודעת מה זה, הם נמצאים בשלב, יבוא שלב הביקורת, יבוא שלב הרפיימנט, הם נמצאים ממש כרגע בראשית התהליך של תוצרי למידה. עכשיו אני מגיעה לשלב, וואו, כבר הרבה זמן, אני כבר עוד מעט מסיימת. האתגרים של מערכת ההשכלה הגבוהה בישראל, לאור מה שאמרתי על גלובליזציה ועל תהליך בולוניה. קודם כל, הסדרת האקרדיטציה. ברור. חשוב שתקום ועדה והיא תגיע לתוצרים ושלא רק יקראו לה בשם. כל הנושא של הוראת חלק מהתוכניות באנגלית. נושא מרכזי,
נושא חשוב, עם המון ויכוחים רגשיים, כי בגלל מלחמת השפות בזמנו בטכניון, שנכון לזמנו היה לקבוע שהכל ילמד בעברית, התקופה כיום היא תקופה שונה, ולא יעזור. לא סינים ולא הודים ולא אחרים לימדו עברית כדי לבוא ללמוד אצלנו. ועובדה שמכון ויצמן הוא דוגמה שמלמדים באנגלית. אז יש כאן עוד דוגמה, זאת אומרת שקשורה. אבל רק יש להם תואר שני. לא, אני לא מדברת על הכל. חלילה וחס, הוראת חלק מהתוכניות, ובעיקר רק מתואר שני, וגם לא כל התואר שני, ודאי. זאת אומרת, לא כוונה להפוך את העברית לשפת, להפוך את האנגלית לשפת לימוד, בשום צורה ואופן, אפילו 5% מתוכניות. על זה מדובר. אבל גם לזה יש אמוציות קשות. זאת שפעם הזמינו אותי אצל דן מרגלית, הם כמעט אכלו אותי שם, היה ראש האקדמיה הלאומית לשפה העברית וזה. אמרו לי שאליעזר בן יהודה היה מתאפר בקברו לשמוע מה שאני אומרת ועוד כל מיני דברים, יש המון אמוציות כשמדברים על הנושאים האלה. הבנייה מחדש של תארים מתקדמים שכבר אמרתי פחות או יותר, ועידוד שיתופי פעולה בארץ ומחוצה לה. בנושא של יצירת אקרדיטציה, אני כל נושא יעבור קצת בקצרה, יצירת מטבע עובר לסוחר אקדמי יחיד, יש לי קצת ניסיון בזה, 17 שנה באוניברסיטה הפתוחה הייתי יושב ראש ועדת אקרדיטציה, קיבלתי המון תעודות, המינוחים שמשתמשים בארץ הם לא מינוחים אחידים, צריך לעשות גם בזה סדר. יס ושס ושש ונקודת זכות ועוד כל מיני דברים ובלגן. אקרדיטציה בין אוניברסיטאות, מאוד חובה שתהיה. תמיד אני נותנת דוגמה כי אני מחינוך ופסיכולוגיה, שאוניברסיטת תל אביב, שאני יושבת כאן, אני גם מלמדת כאן מ-84 בבית ספר דווקא לפקולטה לרפואה, אחיות תואר שני, סמינר, האוניברסיטת תל אביב ופסיכולוגיה לא מקבלת, נותנת אקרדיטציה על שום לימודים, גם אם הם יתבצעו באוניברסיטה העברית. אז באיזשהו מקום זה החלטות, צריך לעשות סדר גם בנושא הזה. כמובן אקרדיטציה בין מכללות, אקרדיטציה בין מוסדות על-תיכוניים, זה נושא שלא כל כך ה-tertiary education שמספיק מוסדר בארץ. הסדרה כלל ארצית של אקרדיטציה בין כל המוסדות של השכלה גבוהה, והנפקת תעודות גמר, הדגשתי את זה על פי כללי בולוניה, זה הולך להזיק לסטודנטים שלנו אם אנחנו לא נעשה את זה. הוראה באנגלית, התייחסתי כבר לזה, המורשת עם מלחמת השפות שנמצאת, ואין מה לעשות. אנגלית כיום היא השפה, היא הפעם ג'ורג' חדד שעומד בראש הדיוויז'ן של היי אדיוקיישן ביונסקו, מאוד כעס עליי, שאמרתי שאין מה לעשות, האנגליש is the lingua franca of the academic world, לומר את זה בפריז, למישהו פרנקופן. אמר צרפתית עדיין שפה בינלאומית ודיפלומטית וחשובה, ככה הלאה. בחירת תוכניות נבחרות, ויהודית הנה בתואר השני. כמובן, תוכניות נבחרות ואחוז קטן, והטכניון עושה את זה כבר, וגם אצל רייכמן עושים את זה, ומכון ויצמן עושה את זה בגדול בתואר השני וכך הלאה. הנושא של הבנייה מחדש של תארים מתקדמים, תראו, כשאנחנו התחלנו, אני חזרתי לא מזמן למסמכים שהיו לי, כי עשיתי סדר במשרד, שהתחלנו ב-95 את התוכנית של ה-Red Rethinking Higher Education Program, הסטטיסטיקה הייתה שתואר שני לקח בממוצע כמעט 6 שנים לסיים, שהתחלנו את התוכנית, 50% נשרו בכלל, לא גמרו אותו אף פעם, ואז מאוד עודדו את הטופ מאסטרס, זאת אומרת, זה חלק ממסמכים ששלדון רוטבלט ומרטין טרוב ואחרים, אנחנו גייסנו אותם לכתוב למועצה להשכלה גבוהה, ואישרו אז יותר לפרוץ את הדרך שלא חייבים כולם לעשות תזה. עכשיו בארץ גם צריכים להחליט, כשאני באתי לסטנפורד עם מאסטר, עם תזה, הם החשיבו לי את זה כשנת לימודים אחת, כי אין להם דבר כזה, זאת אומרת, וכשכאן מסלול ישיר לדוקטורט, זה מסלול למעשה שזה מאסטר בלי תזה, אבל אם אתה עושה מאסטר בלי תזה, אתה לא יכול להמשיך לדוקטורט. יש כאן באיזשהו מקום פרדוקסים מובנים לתוך המערכת שצריך לחשוב עליהם, והם לא פתירים, זאת אומרת, אתה אומר לאנשים, אז הוא אומר, אבל פה סטודנטים מאוד טובים, בסדר, אבל הכללים אומר שאם הסטודנט מאוד טוב, אז הוא עושה מאסטר בלי תזה והוא עושה דוקטורט, אז למה אם מישהו אחר עושה מאסטר בלי תזה, אתה חוסם אותו לדוקטורט אם הוא משיג ציונים מאוד מאוד טובים. בקיצור, צריכים לעשות סדר בעניין, ושוב, אני לא חושבת שהבעיה היא כל כך במדעי הטבע, כי שם זה הרבה יותר מובנה במדעי, דברת מדעים מדויקים ומדעי הטבע ומדעי החיים, זאת בעיה קריטית במדעי הרוח ובמדעי החברה. לימודי דוקטורט מובנים, כפי שאמרתי. וממש 2 שקפים אחרונים, בגלל שקצת ניתן לי יותר זמן. לא קצת. מה? אז זה הרבה מדי? טוב, אני ממש גומרת עוד כמה דקות. כל אחד זכותו להעיר משהו.
מה שאני רוצה לומר, לפני שנה יצא לי להיות באירוע מאוד מאוד, באמת מרגש. זו הייתה חגיגה של 200 שנה לאוניברסיטת ברסלאו. ואוניברסיטת עכשיו בברוצלב בפולין, אבל היא כמה שנה אחרי אוניברסיטת הומבולדט. אוניברסיטת הומבולדט במקור נקראה פרידריך יוניברסיטי בברלין, וזאת נקראה פרידריך יוניברסיטי בברסלאו. פתחו ברוב הדר עם תקסים ועם כובעים ועם גלימות וכל מיני דברים. בא גם נשיא גרמניה לצורך הטקס הזה ונשיא פולין, והזמינו גם את נשיא אוקראינה, כי אוניברסיטת ברסלאו בעיקר ורוצלב כיום, אז הביאו אנשים מלבוב בזמנו, ובא הנשיא של אוניברסיטת הומבולדט, ואני התבקשתי לתת שם הרצאה על, עתיד, על האוניברסיטה העתידית. איך תראה האוניברסיטה העתידית? ופתחתי את ההרצאה ואמרתי, כי דיברו המון על הומבולדט שם. ואמרתי שנראה לי שאם האחים פון הומבולדט, אלכסנדר ווילהלם פון הומבולדט, היו צריכים, שהם היו אנשי תבונה ואנשי מעש, היו מתבקשים היום להקים אוניברסיטה, אני כמעט משוכנעת שהם היו מקימים אוניברסיטה מאוד שונה מזאת שהם הקימו ב-1810, שהייתה נכונה בזמנו. אז ממש על קצה האצבעות, מה היו הפרמטרים, כי זה ממש השקפים האחרונים מההרצאה שהייתה, יהיה growing private sector. הסקטור הפרטי, כמה שאנחנו צועקים על הסקטור הפרטי בארץ, הוא יחסית קטן, קטן מאוד. יש מדינות ששם 80-85% מההשכלה הגבוהה היא סקטור פרטי. הפאבליק סקטור, אין מה לעשות. יצטרך בנוסף לתקציבי מדינה לגייס גם מקורות אחרים, אנחנו רואים את זה כבר, זה ילך ואפילו יגדל, כמגמה. תהיה עוד יותר דיפרנציאציה של סוגים שונים של מוסדות להשכלה גבוהה. ומה שאני כל הזמן אומרת, לא רק אוניברסיטאות ומכללות, בתוך האוניברסיטאות יש לנו סוגים שונים של אוניברסיטאות, ובתוך המכללות יש לנו סוגים שונים. אז לדבר על differentiated higher education system, זה מה שאנחנו, אנחנו לא מכללות ואוניברסיטאות. והוויכוח הזה נמשך יותר מדי הרבה שנים, והגיע הזמן להפסיק אותו ולעשות משהו אחר, לדעתי. Students, כדי להיות global university, up to 30% international students, ופקולטי אותו דבר, ולייפלונג לרנינג. עכשיו אני רוצה לומר משהו על היחס בין סטודנטים של BA ומאסטר. תדעו לכם, בארץ זה משהו 20% הם סטודנטים שהם מאסטר ודוקטורט. ואוניברסיטאות מובילות, המובילות באמת, של הרווארד, סטנפורד, MIT ואחרים, אני הלכתי והסתכלתי והופתעתי אפילו, שעד כמה זה לא סתם שווה, אלא זה אפילו יותר. בהרווארד כ-7,000 משהו סטודנטים של BA, למעלה מ-14,000, מה שנקרא graduate students. בסטנפורד 6,000 משהו סטודנטים של BA, 8,000 משהו graduate students. בשיקגו אותו דבר. היחס הוא לא רק ש-30% graduate, אלא שבאוניברסיטאות מובילות, הגראדיוט הם לפעמים פי שניים אפילו מ-undergraduate. אבל זה לא קשור כרגע כאן ל-internationalization, lifelong learning. בשקף אחרון, המחקר, אנחנו רואים את זה התבצע במסגרות של קונסורטיה בינלאומיים בארץ, אין לנו לדעתי כל כך בעיה עם זה, כי האקדמיה בארץ מאורה היטב בתוך מערכות בינלאומיות של מחקר. השפה של ה-instruction ו-research תהיה בעיקר ברמות גבוהות אנגלית. אין מה לעשות, יש שיווק עמוק האלה. כרגע זה מוצא באופן חינמי, זה עדיין מנוהל על ידי חברות פרטיות, חלק ללא רווח, חלק עם רווח, יש שלב מסוים שיגבו את הכסף. זה סוג של שיווק תוכניות. יהיה שיווק של תוכניות. עם המוקס יש הרבה בעיות. יש בעיה שאם אתה מלמד 10,000 או 100,000 של סטודנטים, יש סוג של אינדוקטרינציה, אתה לא יכול לשלוט על האיכות של החומרים. יש כל מיני בעיות, אבל זה ממש לא הנושא שלנו כרגע. כולם עוסקים בזה כיום. ובקרת איכות, גם במל"ג יש, אבל זה לא בקרת איכות בינלאומי, ויהיה שינוי ללא ספק, של כל סביבות הלמידה שלנו, גם בגלל טכנולוגיות. יש לי ספר שעוסק ב-Digital Technologies in Higher Education, Sweeping Expectation and Actual Effects. זה מתקדם לאט, האוניברסיטאות קמפוס יישארו תמיד לנצח, אבל הסביבת למידה מאוד מאוד תשתנה, אבל זה מחוץ לתוכן של ההרצאה הזאת. תודה רבה על ההקשבה. בוקר טוב לכולם, שמי עמי שליט. אני מנהל ומזכיר אקדמי במדרשת פיינברג של מכון ויצמן למדע. אני מכהן בתפקיד הזה כבר למעלה מ-12 שנה, רואה בזה שליחות. לפני כן גם הייתי קשור להשכלה הגבוהה במספר כובעים, גם בגיוס כספים, בעיקר בגיוס כספים עבור מכון ויצמן בארצות הברית, דרך אקוויס. הצטרפתי לאשתי שעשתה שם פלושיפ ברפואת עיניים לילדים, ואז התגלגלתי והגעתי גם לעבוד עם אקוויס, ולפני כן
עבדתי פה באוניברסיטת תל אביב, הייתי עוזרו של יחיל בן צבי האגדי, עליו השלום, שהיה סגן נשיא לקשרי חוץ, והתמניתי לעוזרו, החלפתי גם את אפרים, את משה בן אפרים, ולפני כן גייסתי כספים באוניברסיטה בטורונטו. את הדוקטורט שלי עשיתי באוניברסיטת קייפ, בית הספר לרפואה באוניברסיטת קייפטאון בדרום אפריקה, הייתי בשליחות אז במדינה ההיא, ועשיתי את זה בתקשורת תומכת וחליפית לנכים, הרבה בכותרות בזמן האחרון, שלא חושבים שמחשבים או עזרים לדיבור לנכים נחשבים לציוד רפואי, אז שטות גדולה ובורות, ואנחנו מקווים שזה ישתנה בעתיד. אני לא עוסק במחקר יותר, אין זמן, היום אני נותן שירות למדענים ולתלמידים שעוסקים במחקר, ואני שמח על כך. כאשר התוודעתי בפעם ראשונה לתהליך או הליך בולוניה, שאלתי את עצמי, בשקט כמובן, מי לזזל צריך את כאב הראש הזה? מה? למה? כבר עשרות שנים שאוניברסיטאות בישראל מעניקות תארים, עשרות אלפי תארים, מכובדים, טובים, למה לשנות? מה אנחנו צריכים את זה? והאמת היא שדי התעלמתי מזה, כלומר לא, במשך כמה שנים שמעתי את זה ממספר כנסים פה ושם, ולא לא ייחסתי לזה כל כך חשיבות, האירופאים רוצים שיהיה להם לבריאות. ואז יום אחד הגיע טלפון ממשרד טמפוס בירושלים, והציעו לי לנסוע לאיזשהו כנס, להצטרף לחבורה הזאת של מומחי בולוניה, וללמוד על הנושא, ובאמת התחלתי, גם הייתי סקרן יותר, וככל שנכנסתי לתוכו והתעמקתי בזה, גיליתי צדדים אחרים פרקטיים, מנקודת מבט של מנהל אקדמי, לא של מדען ולא של תלמיד, אלא מנקודת המבט של דווקא המנהל האקדמי שחייב לתת שירות, הגעתי, ראיתי את הצדדים, השתדלתי למצוא את הצדדים החיובי, השתכנעתי שיש צדדים חיוביים, ולשאלה הראשונה, מי בכלל צריך את זה, הגעתי למסקנה שכולם, המוסד, האקדמי, המדענים, המרצים, התלמידים, רחמנא ליצלן, גם הסגל המנהלי. אז אם כך, אני רוצה לספר לכם שהליך בולוניה, כפי ששמעתם, על השקפים זה נראה הכל הרמוני מאוד וטוב, אבל גם באירופה זה לא מסע רומנטי לעת ערב על רקע השקיעה וכולם מרוצים וכולם שמחים וכולם טובי לב, זה ממש לא כך. יש הרבה ויכוחים, נכון? יש הרבה ויכוחים, הרבה דיונים, לא כולם בדיוק מסכימים, אבל כולם מבינים וכולם יפנימו שם שזה העתיד, שזה יהיה הסטנדרט, ואין בלתו, ובעוד כמה שנים, אולי עד הרפורמה הבאה, זה מה שיהיה, זה מה שייתן את הטון, וזה מה שיקבע את הדרך. וזה באמת עניין של זמן, אמרת 2015, אני מניח שזה יהיה ב-2015, אולי 2016, אבל באמת, אז אנחנו כולנו נגלה שפספסנו איזושהי רכבת בדרך, לא עלינו עליה בזמן בתחנה הנכונה, ואת זה אני מנסה לשנות, לפחות במוסד בו אני נמצא, בשקט, בלי הרבה רעש, על מנת, כי כך אני מאמין שצריך לעשות. בעוד מספר שנים, בוגרי אוניברסיטאות שלנו, כפי ששרה סיפרה, יגיעו לאירופה או יגיעו לכל מיני מקומות אחרים, ולא יוכלו להתקבל ללימודים, בלי הדיפלומה סאפלמנט הזה. למה? ככה, זה הסטנדרט, אין לך את התעודה הזאת, אין לך, זה כמו שאין לך תעודת זהות, אין לך קורות חיים, או אין לך רשימת פרסומים, או אין לך דברים אחרים שאתה חייב להציג, או אין לך תעודה של תואר. התעודה של התואר לא תהיה תקפה בלי הדיפלומה סאפלמנט הזה. אני לא רוצה בכלל להיכנס כאיש מנהלה, לא רוצה בכלל להיכנס לצדדים, לוויכוח, אגב, הוא מאוד מעניין ומרתק, אבל לא רוצה בכלל להיכנס לוויכוח אם זה טוב או לא טוב, אם אפשר לעשות את זה כך או אחרת. אני רוצה להתייחס למנדט שלי. המנדט שלי אומר לתת שירות. אם אני לא אדאג שיהיה דיפלומה סאפלמנט לבוגרים שלי, אני פוגע בהם, אני גורם להם עוול. כמובן, אני אומר להם, אז רבותיי, אני נתתי לכם תואר, התחייבתי לתת לכם תואר, מה אתם רוצים ממני? דיפלומה סאפלמנט? לא יודע מה זה. זה לא נכון לעשות. אנחנו חייבים את זה לתלמידים שלנו שיוצאים עם התארים, חייב לעשות את זה, וזה מאמץ לפחות
אצלי, כי אנחנו מאוד שונים מהאוניברסיטאות האחרונות. המכון מחקר, נושא התלמידים הוא מאוד צנטרליסטי, הוא כולו יושב במדרשת פיינברג, ומדרשת פיינברג זאת שבסופו של דבר מחליטה, לא צריכים הרבה ועדות, צריכים להחליט שזה החזון, זאת היוזמה, ולהפעיל את זה. יש לי גם את האמצעים הכספיים לעשות את זה. אז לכן, אמרתי, אני הולך לעשות את זה. לפני כן יצרתי מערכת שעדיין לא פורסמה, מערכת מאוד מאוד מקיפה של אישורים, אישורי זכאות על תואר ואישורי מעמד אקדמי וגמיות ציונים. הכל כבר הכנתי בשבלונה כזאת שתוכל להצטרף לדיפלומה סאפלמנט, וכשאני אחליט לעשות את הדיפלומה, נחליט לעשות את הדיפלומה סאפלמנט, אנחנו עדיין מחכים לאיזשהו מסמך מהמועצה להשכלה גבוהה על תיאור מערכת ההשכלה הגבוהה, שני עמודים בישראל, כי זה חלק מספר 8, נדמה לי, או 9 בדיפלומה סאפלמנט, ובלי זה זה לא יהיה שווה כלום. ברגע שזה יהיה, אנחנו נוכל לצאת, ואולי, לא בטוח שכבר ב-2013, אבל בהחלט ב-2014, אנחנו נוכל לתת לבוגרים שלנו דיפלומה סאפלמנט יחד עם התואר שלהם. גם learning outcomes? רגע, נגיע ל-learning outcomes, נגיע ל-learning outcomes. אז זה בנושא התלמידים, אז מי צריך את זה? הבוגרים שלנו, התלמידים. עכשיו, מה המוסד? כולם דיברו פה על מוביליטי, ניידות, ניעות, כל אחד יש לו את השם ואת המושג שלו. היום יש יוזמה של המועצה להשכלה גבוהה, לייבא לפה הודים וסינים. לא לעבודה, אלא ללימודים. זה ביזנס לא נורמלי. הם מביאים לפה עשרות ומאות, ויש מלגות לבתר דוקטורים שמחלקים עד 100 מלגות, שני שליש מהמלגה וכיוצא בזה. זה כל נחמד ויפה. אנחנו רוצים שיבואו לפה תלמידים. אנחנו רוצים שיבואו תלמידים גם עם מוסדות, לא רק בסין ובעוד, אלא גם מאירופה ומארצות הברית. אנחנו רוצים עם מוסדות מכובדים. חשוב לנו לחשוף את עצמנו לתלמידים, אולי אחר כך יבואו לפוסט דוקטורט. אנחנו רוצים את הניידות הזאת גם לתוכנו. נעזוב רגע אחד מה הולך החוצה, אנחנו מדמים לתוכנו. עכשיו, חלק מהסיפור הוא קורסים. אם אתה תיתן קורסים, והטובים ביותר, אם המדענים בשורה, בחזית המדע או מדעי הרוח מהשורה הראשונה בעולם, אבל יש לזה נקודות זכות, אוקיי? לא ECTS, אני קורא לזה אקט וכועסים עליי, אבל זה ECTS, לסטודנטים האלה, הם יבואו, ישמעו את הקורס, יקבלו אפילו גיליון ציונים, יציגו את זה באוניברסיטה שלהם, ואז הפקיד או האדמיניסטרטור, מי שלא יהיה שמסתכל על זה, יוריד את המשקפיים ויגיד, מה זה? אני לא יודע לקרוא את זה, אני לא יודע לתרגם את זה, אדוני, חבל על הזמן. חבל על הזמן. זה מזכיר לי, כשעשיתי את הדוקטורט שלי, רציתי להתייעץ עם סטטיסטיקאי, ועמדתי בחוץ וחיכיתי, ויצא משם מישהו במפח נפש, פשוט עם דמעות, ונכנסתי פנים, שאלתי, מה קרה? אז הוא אמר לי שהבחור חזר, זה היה בדרום אפריקה, הבחור חזר, הסטטיסטיקאי זה האחד שכתב, הוא כתב את אחד מהאלגוריתם ל-multi-dimensional scaling, ואני הייתי זקוק לזה לצורך ניתוח דאטה אצלי, ואמרתי, אז הוא שאלתי, דיברת כבר עם מישהו? אמרתי, לא, אפילו עם המנחה שלי, אני למדתי שקודם כל צריך לדבר איתכם. אז הוא אמר, נכון, הבחור שיצא קודם, שאלת למה הוא יצא בכזה מצב רוח, הוא חזר מחצי שנה מאנטרקטיקה, אסף המון דאטה לוויתנים, וכשראיתי מה הוא עשה, אמרתי שיכול הכל לזרוק לפח. אז אותו דבר פה, יבואו אלינו לסמסטר או שניים, יהיה נחמד מאוד, ויחזרו חזרה, ויגידו, לא מכירים להם, יפסיקו לבוא לפה תלמידים. פשוט לא יבואו, לא כדאי. מה, הם בזבזו את הזמן שלהם? הם ייסו למקום אחר. אז זה בנושא המוסד. אם מוסד רוצה שתהיה ניידות אליו, כדאי שיערך לזה ל-ECTS, וזה אגב הנושא הכי מורכב, הכי קשה, שאני עדיין מתחבט איך לפצח אותו. בסוף נמצא איזושהי דרך, אבל אני לא רואה שנעשית איזושהי פעולה ממלכתית כדי שכולם יעשו את זה ביחד. אני אמצא את הדרך שלנו במכון ויצמן כדי לנסות למצוא את התשובה. אבל כולם ביחד עוד לא, הנה, הייתה הוועדה של הקרדיטציה, נפגשה פעם או פעמיים, חוץ מכמה עוגיות וקפה ודיבורים ונחמד מאוד, והיה ככה גם ככה, התועלת שלי יצאה מזה שככה הכרתי גם את שרה. אבל, וטוב שכך, אבל חוץ מזה, חוץ מזה, לא יצא כלום, וחבל. המון שנים הלכו לאיבוד, המון שנים הלכו לאיבוד. אז למה? כי במוסדות אחרים זה עניין קשה ומסובך, זה לא כל כך פשוט, זה פקולטטי, זה מחלקתי, זה חוגי, זה... לי הרבה יותר פשוט, אנחנו סנטרליסטים, אבל במוסדות אחרים זה קשה, וזה לא יעבוד אם לא יתחילו.
אחר כך, האחידות והשקיפות שהתהליך, אני מדבר על אנשי הסגל המינהלי, אז אני מכיר הרבה מאוניברסיטה העברית ומאוניברסיטת תל אביב, שיש שם ועדות ויש שם הרבה אנשים שעוסקים בהכרה בתארים ואיך קוראים זה. אני רואה מועמדים שמגיעים אלינו מכל מיני מקומות בעולם, שפה מנחם רובינשטיין, פרופסור רובינשטיין שיודע, מגיעים הרבה מועמדים מכל מיני מקומות בעולם, יש ועדות קבלה, יש ועדות הוראה. קשה לפעמים להעריך, אתה צריך, כן, פרופסור כך וכך, למד באוניברסיטה ליד, הוא יודע, או אנחנו, יש לנו מומחה לצרפת, ויש לנו מומחה לדרום אמריקה, ויש מומחה לרוסיה, או ברית המועצות לשעבר, וכיוצא בזה. כי בכל מקום זה שונה, לפחות היה ככה. תארו לעצמכם איזה חיים טובים ופשוטים וקלים יהיו כאשר יש דיפלומה סאפלי. כל מה שאתה צריך זה לקרוא, לקרוא פשוט. באה אליי אחת הרכזות, אצל אומרת, אני לא מבינה מה התואר הזה ואיך זה, אז תראי לי את כל הנרת, ואז גיליתי איזשהו נייר שבכלל התעלמה ממנו, זה הדיפלומה סאפלמנט. קראתי אותו והסברתי לה בדיוק מה התואר, מה הוא שווה, למה ככה ולמה אחרת. ככה גם ליושב ראש ועדת ההוראה. אז אחר כך שאלו לי, רגע, למה לא כל התארים מגיעים עם זה? מה להגיד להם? שזה עדיין לא... בעוד שנתיים, שלוש, כולם, מאירופה כולם יגיד. מארץ לא יודע, אבל מארץ אנחנו... היתרון שאנחנו מכירים, כולם יודעים מה עושים בכל אחד מהמוסדות, אבל מאירופה לא יודעים. אותו דבר, ישראלים שמגיעים לאירופה לא יודעים מה עושים בישראל, אלא אם כן מישהו מאוד מאוד היה פה ולמד, או היה פה פוסט-דוקטורנט, או מדען אורח. אז מעבר לשקיפות והעזרה של אנשי הסגל, יש גם אנשי של הסגל המנהלי, יש גם את הסגל המדעי. הסגל המדעי, אתם כולכם בוודאי מוזמנים להרצות בכל מיני מקומות, ולא רק הרצאה בודדת, אלא להעביר קורסים שלמים. היום, אם תוזמנו לאירופה, לאיזשהו מקום, חלק, לא רק לתת את הסילבוס וכל מיני פרטים, אלא יבקשו מכם גם את ה-learning outcomes, תוצרי הלמידה של הקורס. זה מעצבן. זה נראה להרבה לא חשוב, זה תרחני, שטותי, שמעתי הכל. יכול להיות, אבל זאת הדרישה. זאת הדרישה. עכשיו, אתם מעלים על דעתכם שאם אתם נורא רוצים להרצות שם, תגידו, אם אתם רוצים learning outcome, זה לוקח לי רבע שעה או 20 דקות או 10 דקות או 5 דקות לעשות את זה, על פי הסילבוס שאני מלמד, אני לא אעשה וככה אני אפסיד את ההזדמנות להרצות באוניברסיטה מכובדת. אני מניח שלא, כולכם תעשו את זה. אז למה לא לעשות את זה פה? למה לא לעשות את זה בקורסים שאתם לומדים בישראל? אין שום סיבה. אבל זה לא העיקר. מה שלא מבינים, אני תכף אספר לכם מה שקרה שניסיתי לעשות אצלי במכון, אצלנו במכון, מה שלא מבינים, שהסטנדרט הזה של כל הדברים הולך להיות prerequisite בהגשה לגרנטים. מה זה אומר? איך זה מגיע לשם? מי שקורא נכון את המפה ומסתכל על מה שקורה בגרנטים מה-NIH או מכל מיני מקומות אחרים, פתאום באיזה יום בהיר אחד התחילו לדרוש, יש לכם קורסים בטיפול בחיות? יש לכם קורס באתיקה? אתם מתייחסים לנושא כזה, לנושא אחר? אני קיבלתי פעם טלפון, איך התחיל אצלנו אתיקה? במדרשה, לפני 10 שנים, 11 שנה. קיבלתי טלפון ב-9 או 10 בלילה מאחד המדענים. הוא אומר, אני לא יודע, פה שואלים אותי איזו שאלה על קורס באתיקה. אמרתי, מה זה הקורס הזה? לא, אין לנו. מה? איך זה יכול להיות? אתם לא, בגללכם אני לא אוכל להגיש את המחקר, את הצעת מחקר הזה ב-12 בלילה, אתם יודעים, יש דדליין, זה נסגר, 12 בלילה, זהו זה, לא אוכל להגיש. אני מפסיד כסף, עוד לא זכה, אבל אני מפסיד כסף בגללכם. אני לקחתי את זה מאוד ברצינות. לקחתי את זה מאוד ברצינות, משום שהחובה שלי לתת שירות. ואם בגללי, בגלל שאני לא נותן שירות נכון, מישהו מפסיד, ובגללי יכול להיות שתלמידים לא יוכלו לעסוק באיזשהו מחקר אצל מדען כזה או אחר, כי לא יהיה גרנט, אני בוגד באחריות השילוחית שלי. שמת לב שאין מילה עברית לאתיקה. אצלנו זה לא... יש הרבה מילים אחרות, כן. אפשר לשאול את היועץ המשפטי, הוא מכבס את זה יפה. אבל היועץ המשפטי לממשלה, לא, לא... בוא נכן גם מובן שהמספנה, אין גם לפנס. סליחה?
יש עוד מילים שאין להם אקוויוולנט מדויק בעברית, וזה אופייני, דיגניטי למשל. או אינטגריטי, או אינטגריטי, יושרה, אני יודע, יושרה. אבל... אינטגריטי זה לא בדיוק יושרה. אינטגריטי זה יושרה. פינס, ודאי שאין בעברית. טוב, בקיצור, לכן יותר קל ללמוד זה, זה הכל באנגלית, אבל אתה צודק, אתה צודק, לכן התחיל הנושא של קורס, לפחות מה שאנחנו עושים זה לכל כיתת המאסטרנטים החדשים, אנחנו נותנים הרצאה, keynote address, ביום הראשון שהם מגיעים, ההרצאה הראשית שהם שומעים שעתיים, זה נושא של scientific misconduct וכל הנושא הזה. זאת אומרת, זה דבר ראשון שאנחנו עושים. אגב, אנחנו מקבלים... מה? ואחרי... טוב, הנה. נכון, נכון. אגב, גם בטיחות, נדרשת בכל מיני דברים, אבל זה היה. זה היה. אגב, אני חייב לומר שגם את הנושא של קורס הבטיחות שנותנים בשבוע הראשון, באמת הביאו, שכללו את זה ממש בצורה יוצאת מן הכלל, ואפילו היום הגיעו למצב כזה שתלמידים גם נהנים, באמת, נהנים להשתתף בקורס הזה, לא רק לומדים, אלא גם נהנים להשתתף בקורס הזה. טוב, הם עוד צעירים, חדשים, בשבוע הראשון יעשו כל מה שתגיד להם, ורק שיהיו בסדר, רק שיהיה בסדר, אבל בהחלט זאת הדרישה, ואנחנו צריכים לעמוד בכך. זאת אומרת, ישבתי והייתי בכנס על גלובליזציה, או אינטרנשיונליזיישן, ואז התחבר לי, פה נפל לי סופית האסימון שאין זמן. אין זמן. צריך לעשות משהו ומיד. כי אם לא נעשה את זה, אני לא אוכל להביט בעיניים של האנשים שאני אמור לתת להם שירות, פשוט כך. ואני לא אומר את זה מנקודת המבט של המדען. נקודת המבט שלי. Very humble. לא אוכל להביט להם בעיניים, פשוט כך. אז מה עושים? אמרתי ככה, דיפלומה סאפלמנט זה עניין יחסית פשוט, לפחות אצלי. אני אכין את כל המערכת של האישורים, אנחנו נבנה את זה, הכל אצל מוחשב, יש לי את כל הדאטה אפשר לעשות, אבל לדיפלומה סאפלמנט חסרים כמה דברים אחרים בדרך, כמו learning outcomes, שאגב, מי שמכם מסתכל עכשיו בחומרות המפוארות האלה של המועצה להשכלה גבוהה, של ות"ת, בערכת איכות, השאלון להערכת איכות עצמית, אז זה מתחיל לזלוג פנימה. זאת אומרת, מתחיל לזלוג פנימה, ונכון, עוד לא חייבים, ויש כל מיני דברים כאלה, אבל זה שם. עכשיו, מה ששם כנראה יישאר ולא יצא. זאת אומרת, הדברים האלו, הייצאו דברים אחרים שצריכים לצאת, אבל זה לא יצא. אז צריכים לנושא של learning outcomes ואת ה-ECTS, שבאמת אני עדיין מתחבט בזה, ואני מקווה שנמצא את הפתרון. זה בדרך כלל שני שליש, כי התואר מוגדר את זה כמי שונה. כן, אבל את יודעת, זה שונה. אני אגיד לכם איפה החדשות הטובות. פיזיקאים, אתם יודעים, הם מאוד מיוחדים. אצלנו בוועדת תורה בפיזיקה, ספרו קורסים לתלמידים, לא ספרו נקודות זכות. קורסים. יש קורסי חובה. קוונטום מקניקס 1 ו-2, זה טירונות, תאמינו לי, טירונות גולני, צנחנים, זה באמת חופשה באיזה ספא, לעומת מה שהחבר'ה האלה עוברים שם בפיזיקה אצלנו. ואני במשך שנים שואל אותם, תגידו, למה אתם סופרים קורסים? למה לא תת נקודות? לא צריך ככה ואחרת. השנה ביוזמתם, לא יודע מה קרה, בא אליי שמעון לוין ואומר, אנחנו עוברים לנקודות זכות. מעולה. עכשיו הדרך סלולה גם ל-ECTS, כי כל הזמן אחת הבעיות שלי הייתה איך אני מתייחס לקורסים ולא לנקודות זכות. כי עכשיו... באמת ברמה של תואר שני, עד פי שניים יש, כאילו בתואר ראשון זה יותר פשוט, כי זה 180, אבל התואר השני נע בין 60 ל-120 ECTS. טוב, מבחינתנו, אצלנו, מבחינתנו לא תהיה לי בעיה של ECTS לתואר שני, משום שהם נמצאים במעבדות ובקורסים אצלנו 8-9 ימים בשבוע, 26 שעות ביממה, זה בסדר, אני לא מודאג, אני אפתור את זה. הבעיה יותר בקורסים, כי אני צריך לתת לכאלה שמגיעים אליי כתלמידים מאורחים, ומגיעים אלינו עשרות מאות תלמידים מאורחים, וחלקם הקטן, לא הגדול, לוקח קורסים, וכששאלתי למה אתם לא לוקחים את הקורסים, אחת הסיבות, כי זה באנגלית, אחת הסיבות אמרו, אין שום, זה לא כדאי לנו. אנחנו לא יכולים לקבל על זה קרדיט. מכון ויצמן, קורס, מתקדם, לא יכול לקבל קרדיט, למה? כי זה לא ECTS. פשוט זה שערוריה, זה פשוט לא בסדר. אז מה עושים עם ה-learning outcomes? אני בקיץ הייתי צריך לנסוע לחודש,
אבל לפני זה אמרתי לרכז את הקורסים אצלנו, בחורה תותחית, היא לבד, יש לה כמה אחריות, יש לה כמה תחומים שאחראית לה, אבל היא לבד אחראית על מערכת של 200 קורסים, מערכת בחינות, ציונים, נקודות זכות, הכל. שיבוץ, חדרים, מה שאתם רוצים, היא אחראית לזה. 200 קורסים לבד. אבל מיכל, אני צריך learning outcomes. לא רק זה, אלא למרצים שלחנו שאלות, נתנו להם איזשהו דף אינטרנט שהם צריכים להיכנס אליו ולתת, חוץ ממשקל, אני חושב, וצבע העיניים, הם צריכים לכתוב הכל שם. כל מה שקשור בקורס, המון מידע, איך מורכב הציון, למה ככה, כמה, מה המטלות, כמה שעות, המון המון אינפורמציה. ראיתי בכל מיני אתרים אחרים, אספתי את הכל, עשיתי משהו מאוד קומפרהנסיב, ונתתי, אמרתי גם learning outcomes, הנה יש פה דף של שני עמודים שמסביר מה זה learning outcomes, לא צריך לעשות להם כל מיני סמינרים, אנשים אינטליגנטים, יבינו לבד, נראה מה, אחרי יום היא מתקשרת אליי לקנדה ואומרת לי, תשמע, התחלתי לדבר עם כמה מדענים, כולם נותנים את כל האינפורמציה, אין בעיה. אחד שואל למה פה ולמה שם, אבל כולם משתפים פעולה. בנושא learning outcomes, יוק, שום דבר, לא מוכנים. והיא אומרת, לא רק זה, ניסיתי לשכנע אותם שזה חשוב. עכשיו, היא גדילה ראש ואמרה, כי היא שמעה אותי מדבר פעם על בולוניה, על מצע להשכלה גבוהה, על כל הדברים האלה. אז היא אומרת, ניסיתי לשכנע, והיא הייתה גם באיזה מפגש שנעשה מאוניברסיטת בן גוריון, הייתה, המרכז הזה היה אצלנו. אז היא אומרת, ניסיתי לומר להם שזה עכשיו דרישה של המועצה להשכלה גבוהה וזה לא עזר. נו באמת, אמרתי, בטח, שומעים זה מועצה להשכלה גבוהה, אז קודם כל זה לא, אני לא עושה, אם זה ככה זה לא. אז תכף אני אדבר על הנושא של המועצה להשכלה ובטאת, אז אמרתי, לא, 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 בואי, תני לי, אני רוצה, תשיגי לי, מכאן דיברתי עם אחד או שניים, תשמעי מה אני אומר, והסברתי להם את הנושא הזה של הגרנטים. ו... לא, באמת, אתה לא צריך יותר מאשר דקה או שתיים להבין שזה באמת הולך להיות ככה. יש להניח שזה הולך להיות ככה. עכשיו, הקורסים הם עצמם מחזוריים. זאת אומרת, פעם בשנתיים נותנים קורס, יש כאלה כל שנה, זה בדרך כלל אותם אנשים, אם לא, אז תלמידים שאין להם לשעבר. אז אני חושב שאם אנחנו נתחיל את הלרנינג אפס, כולם נתנו, חוץ מאיזה אחד שהוא מתנגד סדרתי לכל דבר ולא חשוב מאיפה זה מגיע, ויש איתו פגישה וגם הוא יחזור בתשובה, הכל יהיה בסדר. אני באמת מעריץ אותו, אבל כולם הסכימו, כולם כתבו, האיכות לא טובה, זה לא בדיוק בנושא, ופה נעזרתי במרכז החדש שהוקם בבן גוריון, כדי שיעזור לי לשכתב, לכתוב, לחבר, חלק אפילו לא העברתי להם את מה שכתבו, פשוט לא היה טעם, והם באמת עזרו לי, והכוונה שלנו שקודם כל יהיה, קודם כל להרגיל את כולם לכתוב את זה. הם רגילים שזה קיים, פעם גם לא כתבו סילבוסים. אז היום יש גם סילבוסים ויש learning outcomes, זה הכל עובד. אני גם אמרתי, אני לא מעלה להעביר קורס שאין בו learning outcomes. לא מעלה. עכשיו אנחנו חלק מחקנו וחלק מוסיפים, זה עדיין בתהליך, אבל לא חשוב. והיו כאלה שלא הייתה ברירה, מרצים רצו שהקורס יעלה להעביר, הוא היה ניתן, לא הייתי מונע לתת את הקורס, אבל הוא לא באוויר. אז רצו שהוא יהיה באוויר, וכולם עשו את זה בצורה שקטה, בלי הרבה רעש, בלי הרבה צלצולים. אנחנו נטייב, אני אזמין, יש לי תקציבים, אני אזמין מומחים מאירופה, מאיפה שלא יהיה, שפשוט יעזרו וישפרו את מה, את מה שיש. תוך כדי התייעצות כמובן עם המדענים, אני לא יכול לכתוב על דעת עצמי learning outcomes לקורס של, שאני לא מבין בו כהוא זה. אז אנחנו עושים את זה בנושא ה-learning outcome, וזה עובד יפה, זה עובד יפה. אז ה-learning outcome, זה הדיפלומה סאפלמנט, הסתדר, זה נעשה ללא פיילוט, פשוט החלטנו ועושים, אין מה לעשות, צריך לעשות את זה, צריך לעשות את זה. אם עושים, בסוף זה קורה, ותמיד אפשר לתקן, תמיד אפשר לשפר. הרי לא שופטים אותנו אם אנחנו לא עושים את זה, בסופו של דבר לא הרבה קוראים את זה. גם אם זה, מבחינתי זה לפרוטוקול, אני רוצה לומר, לחתום, כשאני אתבקש לחתום על איזשהו טופס שאומר, יש לאחד, שתיים, שלוש, אני אוכל להגיד שיש. שיש בזה בסדר, סביר לפחות. לסיכום, אני רוצה לומר מספר מילים על איך אני רואה את התפקיד. אני באופן אישי רואה את התפקיד של המל"ג ושל ות"ת, מל"ג ואו ות"ת, אני לא יודע אם ביניהם הם מבינים מה התפקיד של כולם, אבל מה התפקיד שלהם בנושא הזה, בסיפור הזה. אני אישית נגד הנחתה של טופ דאון. זה לא יעבוד בטח לא בארץ. זה לא יעבוד.
כמו שאני התעלמתי והעדפתי לא להתעסק בזה, אבל בצורה מסודרת, נעימה, דאגו ללמד אותי. לא לשטוף לי את המוח, אלא ללמד אותי. לא לכפות עליי, אלא להסביר לי. לא לאיים עליי, אלא לשתף אותי. אני חושב שזה גם יכול להיות התפקיד של מל"ג והמועצה להשכלה גבוהה. אם אנחנו, אצלנו, המומחים, מומחי בולון, זיהינו את העתיד, לא בגלל שאנחנו נורא חכמים, בגלל שזה כתוב על הקיר. אז גם במל"ג, הם המנהיגים, במרכאות, של ההשכלה הגבוהה בישראל, הם האמונים עליה. תובילו. אז משרד טמפוס עושה מאמצים גדולים וכבירים כדי באמת, אבל עוד פעם, הם יכולים לדבר איתי. הם לא יכולים לכפור, הם לא יכולים לעשות שום דבר. אז אבל מל"ג ות"ת יכולים להאיר את הדרך. יכולים לבנות איזשהו מודל, להציע אותו. יכולים לממן את העלויות, ויש עלויות. יש עלויות. אצלי זה 200 קורסים, זה נורא קטן. אבל באוניברסיטאות מכובדות אחרות בתל אביב, שעבדתי, זוכר, זה מאות אנשי סגל, אלפי, אני לא יודע כמה קורסים באוניברסיטה העברית, בטכניות, באוניברסיטאות אחרות, שיסלחו לי שלא מזכיר אותם. כולם זה הרבה מאוד קורסים. זה לוקח זמן, אנשים, רק לקרוא את הכל, שמישהו יבדוק את זה, צריך לזה תקציבים לא מעטים. אבי, רציתי רק פשוט לומר שבפולמוט יוניברסיטי הם הקימו בולוניה לב. נכון, שמענו אותה. כן, הם הקימו מעבדה של בולוניה, שהתפקיד שלה, שם שלושה אנשים צעירים הציגו את זה, שזה בין היתר לעזור לאנשים. נכון, לתת סיוע. אני נורא אשמח אם יהיה לי מישהו אצלי שישב עם כל מרצה, ויאמר, בוא נקדיש רבע שעה, זה הסילבוס שלך, בוא נראה מה הלרנינג אאוטקאמס. איך אפשר גם, אגב, את הסילבוס לכתוב יותר טוב ולשפר. גם זה much to be desired. אוקיי? אז זה נורא נחמד שעכשיו נותנים המון אינפורמציה, עכשיו צריך לטייב אותה, לעשות אותה יותר טובה, וזה מה שאנחנו עושים. אז המועצה להשכלה גבוהה יכולה להקציב את זה כזה, לא לאיים על מוסד שאם אתה לא תעשה את זה ולא תעמוד ולא זה, אני לא אתן לך תקציב. אז תראו, זה לא הדרך לעבוד. זה לא הדרך לעבוד, גם עם הילדים, אני והבנות שלנו בבית, אנחנו מגלים שזה לא בדיוק הדרך לעבוד, נכון? אז בוודאי שלא מול מוסדות להשכלה גבוהה, שלכל אחד יש את הדעה שלו, וטוב שכך. ולכן צריך לפעול, למצוא את המכנה המשותף ולהסביר, לשכנע ולפעול ביחד. עוד דבר שאני חושב, שירה, שהמועצה להשכלה גבוהה צריכים לעשות, ושלא יגידו שאי אפשר, אגב, במחקר אנחנו כן בתוך אירופה, נכון? אנחנו כן, בבולוניה לא. במחקר אנחנו כן בתוך אירופה, שזה מאוד, וזה הרבה כסף, הרבה מאוד כסף שעלול לא להגיע, שעלול לא להגיע. מה שהם כן צריכים לעשות, זה אם יש מוסד, כמו מכון ויצמן, או כמו מכללה, או כמו אוניברסיטת תל אביב, או אוניברסיטה פתוחה, לא חשוב, בן גוריון, שכן משיג את הסטנדרטים, כן עומד בסטנדרטים האלה, לתת את ההכרה לפחות למוסד הזה. זאת אומרת, לעבוד הפוך, הפוך על הפוך, כלומר, מהגרסרוץ. אם המוסד כן הצליח בכוחות עצמו, בסיוע של המל"ג או לא בסיוע של המל"ג, לעמוד, לקיים את הסטנדרטים האלה שנדרשים להליך בולוניה, אני מצפה מיושב ראש המל"ג להפעיל את כל כובד משקלו אם יש, באירופה, כדי שהמוסד הספציפי הזה במדינה הזאת כן יזכה בהכרה הזאת, ואז המדענים שמגישים אצלו גרנטים יוכלו לסמן וי איפה ששואלים אותם. או סטודנטים שהגיעו אליו כסטודנטים מורחים יכירו בתעודות שלהם, או בוגרים שלו שיוצאים החוצה, לא תהיה להם בעיה להתקבל ללימודים או לפוסט-דוק או למה שלא יהיה, כי יכירו להם בתארים שהם קיבלו באותו מוסד במדינת האם שלהם. זה מה שאני מצפה. כדאי להזמין את שירה, זאת אומרת, שירה בואי. אז זה מה שהיה לי לומר. אני רוצה רק לסכם, ובאמת, אנחנו עושים את זה בסיוע של טמפוס, לא סיוע תקציבי, אלא בסיוע של... עשו לנו הכרה עם השטח הזה, ולימדו אותנו ושלחו אותנו, לא רק אני, אלא מומחים אחרים, ובאמת, באמת תודה, שירה, זו ההזדמנות לומר תודה. ואנחנו, אני מקווה שבמכון ויצמן לפחות בעוד שנתיים שלוש אנחנו נוכל להציג ולעמוד בסטנדרטים האלה, ואולי גם לזכות בהכרה הזאת, כדי שלא נגיד עשינו את כל העבודה, אבל
כי אם אנחנו נחכה שכל, אם אנחנו נחכה מדינה שלמה, תחכה, זאת אומרת, כדי שהמדינה תקבל הכרה, צריכים לכפות את זה על כל ה... זה מה שקורה אגב באירופה, צריכים לכפות את זה. פה, בכפייה זה לעולם לא יבוא, אבל בהסכמה, בהסכמה אני בטוח שכן. תנו רק את התקציב, תנו את הסיוע, כולם מבינים את החשיבות, כולם יעשו את זה, אנחנו הצלחנו לעשות, הצלחנו להגיע, לשלוח לוויינים לחלל, נגיע, נעשה גם את ה... נעשה גם את הדברים האלה. תודה רבה. צהריים טובים, אני אציג את עצמי שוב, קוראים לי שירה לניר, אני ממונה על משרד טמפוס במועצה להשכלה גבוהה. טמפוס זה תוכנית של האיחוד האירופי שמקדמת מודרניזציה של ההשכלה הגבוהה במדינות השכנות לאיחוד האירופי, וחלק מהמטרות שלנו זה באמת לבחון את כל הנושא של תהליך בולוניה ואת ההתאמה שלו למערכת ההשכלה הגבוהה בארץ. אז אני רוצה גם להודות לאמי ולשרה שהציגו את הנושא בצורה מאוד טובה. אמי ושרה הם חלק מהפורום שלנו, פורום מומחי בולוניה, אני מיד אספר עליו. זהו, אני רוצה להציג מה קורה כיום מבחינת תהליך בולוניה בישראל ברמה הלאומית וקצת ברמת המוסדות. אז ברמה הלאומית, כמו שהוזכר כאן, אנחנו לא חלק מתהליך בולוניה. בשנת 2007 ו-2008 ישראל הגישה את המועמדות להצטרף לתהליך, והיא נדחתה בשל העובדה שאנחנו לא חלק, אנחנו לא חתומים על אמנת התרבות האירופאית. באמת חבל שפרופסור יולי תמיר לא פה כדי להסביר למה אנחנו לא חתומים. אוקיי. זהו, מה שכן קורה היום זה שמנכ״ל מל"ג ות"ת משתתף אחת לשנתיים בפורום שנקרא בולוניה פוליסי פורום. זה בעצם פורום של מדינות שלא חברות בתהליך בולוניה אבל כן מתעניינות בתהליך ובעקרונות שלו. יש שם גם נציגים מאוסטרליה, מיפן, מארצות הברית, מקנדה. אז באמת כמו ששרה הציגה קודם, משה ויגדור היה באפריל האחרון בבוקרשט והשתתף בדיונים, וזה בגלל שלמל"ג ולות"ת באמת מאוד מאוד חשוב תהליך בולוניה, כן חשוב, כן רואים חשיבות במוביליות של סטודנטים. זה לגבי זה. במסגרת משרד טמפוס יש לנו את פורום מומחי בולוניה, פורום הרפורמה להשכלה גבוהה, מומחי הרפורמה להשכלה גבוהה, שכרגע מונה 10 נציגים מהמוסדות להשכלה גבוהה בארץ ונציגה מהתאחדות הסטודנטים הארצית. המטרה של הנציגים זה בעצם לבחון את כל הנושא של תהליך בולוניה ולראות כיצד אפשר לשלב אותו בישראל. הנציגים גם נוסעים לסמינרים בחו"ל באירופה ולומדים על עקרונות תהליך בולוניה ומנסים לראות איך אפשר ליישם אותם בארץ, וגם מייעצים למוסדות וגם בתקווה למל"ג איך ניתן לעשות זאת. זהו, בפגישה האחרונה של הפורום שנערכה באוגוסט, המומחים נפגשו עם משה ויגדור, מנכ"ל מל"ג ות"ת לשעבר, ובעצם הגיעו להבנה שיש איזשהו צורך להעלות את זה לרמת המל"ג, את הדיון בנוגע לבחינת תהליך בולוניה בישראל. ובאמת משה בפגישה האחרונה של מליאת המל"ג האחרונה שהוא נכח, הוא העלה את הנושא לסדר היום, וזה ברור שצריך להגיע לאיזה שהם קווים מנחים למוסדות. אי אפשר לכפות את זה, כמובן. כרגע גם זה לא עומד על הפרק שנהיה חלק מהתהליך, אז זאת אומרת, זה אמור להיות משהו וולונטרי. זה בנוגע לרמה הלאומית. ברמת המוסדות, אז יואב, אולי תספר אחרי זה קצת על בולוניה טריינינג סנטר, שהוקם באוניברסיטת בן גוריון. אחד התוצרים, אגב, של פרויקט טמפוס, יש פרויקט טמפוס מאוד מוצלח בשם קורינתיום, שהמטרה שלו זה בעצם לבחון לדוגמה את ה-ECTS, שהוא חלק מתהליך בולוניה, שותפים בו האוניברסיטה העברית, בצלאל, המרכז הבינתחומי בהרצליה, ובן גוריון. זהו, אז זה פרויקט של טמפוס, זה גם ברמת המוסד. זהו, זה מבחינתי. יש כל מיני מוסדות, כמו לדוגמה בצלאל, שמתחילים להתעניין בתהליך, ואלינו מגיעות הרבה מאוד שאלות על איך להבנות את הדיפלומה סאפלמנט, איך
איך להגדיר ECTS, וכרגע אנחנו עוזרים ככל יכולתנו, אבל אין איזה שהם קווים מנחים למוסדות. משה הציג בפני המל"ג ומה שהוא קרא, מחר שהוא הציג את זה? לא, הוא רק הציג את זה שיש צורך. משה התחלב גם, אז צריך להציג בפני אישה החדשה שהחליפה. כן. אני כבר הצגתי בפני את העניין, וכן. כרגע אנחנו לא חתומים על האמנה, ואם לא נהיה חתומים על האמנה אז אנחנו לא יכולים להצטרף. לא, אמנת התרבות האירופית, ה-European Cultural Convention, מדינת ישראל לא חתומה עליה. אבל אם יהיה לנו את כל הכללים, אז כן יכירו, זה לא פשוט. מה זה? אז מה המשמעות של עבודה ברמה המוסדית? אם יש לנו סד עושה את המעבר, שמי תמר אריאב, אני נשיאת המכללה האקדמית באתגר, חברת מל"ג לשעבר. לכן זה מטריד אותי שאומרים שזה כבר עלה לדיון וכולי, ובכל זאת זה לא זז. אני רוצה להבין, ואת אומרת שזה לא על הפרק. רציתי להבין מה זה נקרא, זה לא על הפרק. גם אם זה לא, גם אם זה רק הכיוונים של קווים מנחים, למה בעצם... כן, התכוונתי שלא נחתום על אמנת בולוניה. את יכולה להסביר, אם אנחנו לא חותמים על אמנה, מה ההשתמעות של כל המאמץ? נניח שכל האוניברסיטאות המכללות עושות עכשיו את המאמץ להתכוונן לכל המדדים האלה שצריך, הספלמנט, המאמץ... מה יקרה אם לא נהיה חתומים? שום דבר, זה כאילו שחתמת. הסטודנטים עדיין יכולו ליהנות מהיתרונות. בוודאי. אני הצגתי את היתרונה. יפה, לא, אז אני רוצה להבין, אז מה המכשלה בזה שלא, יש נושאים יותר דחופים במל"ג לדעתם על סדר היום, זו הסיבה לדעתם. את צודקת. את צודקת ב-100%. לא, אני חושב שכל אחד יסכים עם מה שאת אומרת, ואני אמרתי את זה גם בדבריי. אני חושב שהמל"ג או ות"ת צריכים לקחת, אחרת פה, לא משנה כרגע אם חותמים או לא חותמים, אני חושב שצריך להתכונן, צריך להיות מוכנים, יש דדליין. כולנו עובדים פה לפי דדליינס, נכון? כולנו יש דדליינס. יש דדליין, ולא יהיו מוכנים, ניפגע, או אנשים שלנו ייפגעו. אז קודם כל צריך להיות מוכנים. את הנושא הפוליטי, המדיני הזה, כן יחתמו לך, תמו, בוא נשאיר, אולי נצא פתרון יצירתי, מפאיניקי כזה, אני לא יודע מה. אבל צריך להיות מוכנים. חייבים להיות מוכנים. ואת צודקת, אף אחד לא ירים את הכפפה. מה שאתה מנסה לומר זה חסר משמעות, זאת אומרת, הנושא של החתימה זה כי יש עוד מדינות שלא חתומות, וברגע שהתעודות שלהם הן בסדר, אז זה חסר משמעות אם אנחנו חתומים או לא. אנחנו צריכים להיערך לזה, זה ממש... דניאל לוויתן, רקטור לשעבר של אוניברסיטת תל אביב. שאלות תם בחלקן. אני סבור שהנושא הזה של ה... outcome of the learning והטופס הזה של וכולי חשוב גם במדינת ישראל, אבל אני רוצה הקטן, קרי ישראל הקטנה, להשוות את עצמי לארצות הברית. הם מקבלים באירופה את התעודות האמריקאיות, האמריקאים מכינים את כל הניירות האלה? לדעתי לא. אז מדוע אנחנו צריכים להתיישר לפי האירופאים? היורו ייפול תוך שנתיים ולא יהיה אירופה בין כל. זה לא אמריקאי. אני אנצל את ההזדמנות גם. זה ההנחה שלך? כן. אני קוראים לי הרב אבית הלחמי וישבתי 10 שנים בות"ת והיום אני יושב ראש חבר הנאמנים של תל חי, ורציתי להגיד משהו דווקא לגבי ההנחה הזו שאסור להגיד למוסדות מה לעשות. במל"ג ות"ת ברורה לגמרי האחריות שצריך להגן על הסטודנטים ועל האינטרסים שלהם. עכשיו, זה קשור בכל מיני החלטות על רשתות ביטחון שתוכנית תצא לדרך וגם יהיה אפשרות להמשך אם התוכנית תיפול. עושים ערבות הדדית שסטודנטים יוכלו לעבור למוסד אחר אם כזה דבר יקרה. אפילו לגבי מוסדות שאינם מתוקצבים, ות"ת בודק איתנות פיננסית, אחריותו. כדי שאם סטודנט נרשם למכללה חדשה שמוקמת, פרטית, אז שולחים רואי חשבון, מגישים דוח, זאת אומרת, יש איזושהי אחריות. עכשיו הסטודנטים לא יודעים את כל מה שאני כאן היום שמעתי וגם אני לא הכרתי, אבל אין לי ספק שסטודנטים יכולים להתארגן ולהגיש תביעה לא נורמלית אם הם מגיעים לאיזשהו מוסד בחו"ל
ולא מקבלים אותם שם פתאום. דרך אגב, יש עכשיו מקרה כזה, אם ראיתם, עם פרו-וטרינרים של תל חי, שהתחילו ללמוד ברומניה, והאוניברסיטה הרומנית הצטרפה להסכם, וביקשה לראות את התעודות שלהם, וביטלו להם את כל השנתיים, שלוש הראשונות שהם למדו שם, והם עכשיו הגישו תביעה משפטית פה בארץ, על עשרות מיליוני שקלים שהם הפסידו כסף. עכשיו, לכן, להגיד, אנחנו לא יכולים להגיד למוסדות, לאוניברסיטאות, זה נגד המטריה וכל האקדמית, זה טיפשי. ואני לא מקבל את זה, מל"ג ות"ת א' יכולים להגיד, ואני, מה שהייתי עושה, הייתי הולך מחר מחמם את ארגון הסטודנטים, שהם פשוט יאיימו, יש על זה קלאס אקט וכל מיני דברים כאלה שאפשר לעשות. מוזר לי שאנחנו לא מוכנים עם פתרונות כאלה. השם שלי ניר שרמן, אני המנכ״ל של קרן חינוך ארצות הברית ישראל. שרה, בהתחלה הזכרת את הוויכוח, דיון שקיימנו על התאמה או החדה. אני צריך להגיד שכל מה שנאמר כאן חיזק אותי בדעתי שבוא נגיד את זה ככה. אם אי אפשר להגיד שזה בהכרח יביא להחדה, זה יהיה תמימות להיכנס לתהליך בלי לקחת בחשבון מראש שיהיו לחצים לכיוון של האחדה. התהליך הזה בסופו של דבר יוצר מוקדים של כוח, וכוח מושך את הכוחניים, והכוחניים נוהגים להשתמש בכוח. כאן בתיאורים שלכם דיברת על תעודה שבלעדיה אפשר להתקבל ללימודים, על קורס שבלעדיה אי אפשר להגיש למחקר. היכולת לקבוע את כל התעודות והדרישות האלה זה כוח. ובאמצעות הכוח הזה אפשר להכתיב האחדה. והדבר הזה לא קורה באיזושהי מסגרת מופשטת, היא קורית בתוך האיחוד האירופי, שפעם היה השוק האירופי. ורואים, זה תמצית הדינמיקה הפוליטית-בירוקרטית של האיחוד האירופי. מתחילים עם רעיון שלילי פשוט, הורדת מכסים. מזה שמורידים מכסים מגיעים לזה שצריכים לאסור על סבסוד. מזה שאוסרים על סבסוד מגיעים לרעיון של איחוד מטבע, שדורש האחדה של מדיניות מקרו-פיסקלית. רגע. ומזה מגיעים בהמשך לדרישות לאיחוד שיעורי מס ואיחוד האחדת דרישות אקולוגיות. לאן שחכמים ממני יגיעו, לאן זה יגיע. אני רק אומר, יש לך כאן מוסד. היה לי פעמיים התקלויות אקראיות עם הבירוקרטיה האירופית. זה לא קריזמטי, זה לא עולה על בריקדות, אבל זה כוחני ואפשר להגיד גם כן ברוטלי. ויש מה הם קוראים לזה, האקיז, האקיז הקומוניטר, הרכוש הייחודי, שזה סמכויות שברגע שהם עוברים מהמדינות לאיחוד, אסור להחזיר אותם אחורה. אז יש לך מוקד של כוח שמראה את התיאבון שלו. יש לו גם כן משנה מדינית סדורה של התנגדות לעצמאות לאומית של מדינות. זה אידיאולוגיה מפותחת. אז התהליך הזה של דרישות ותנאים לא מתנהל בוואקום. היא מתנהלת במסגרת ארגון עם אידיאולוגיה ועם היסטוריה. אז מה, אנחנו צריכים להחרים אותה? מה המסקנה? לא, המסקנה שאי אפשר להגיד שזה רק עניין של התאמה ולא החדה. ייווצרו כאן דינמיקה שתדרוש החדה. ואם אנחנו נכנסים לזה כעניין של מדיניות השכלה גבוהה לאומית, צריכים לקחת את זה בחשבון. אפשר סתם לנפנף את זה הצידה, כי יש כאן הרבה עיסוקים טכניים. ודבר אחרון, זה פשוט עלה לי בראש כשהקשבתי כאן. התהליך הזה זה חגיגה לפקידות. נדמה לי שאנחנו כאן איזה פאזה מאחרי האמריקאים. אנחנו איזה פאזה אולי אחרי האמריקאים מבחינת אובדן השליטה באוניברסיטאות על ידי הסגל לטובת מנהלנים מקצוענים.
אבל כבר שמענו, התהליך הזה יוצר משרדים ומוקדים ומרכזי מידע וקורסים והדרכות ותופסים. עכשיו אני פקיד, אני לא יכול לירוק לבאר, אבל צריך גם את זה לקחת בחשבון. יש כאן, מעבר לכל הטכניקה ולפתור את הבעיה של הסטודנט פה שנה שרוצה לחוץ לארץ, יש כאן שאלות של מבנה הניהול ומאזן הכוחות בין המרכיבים בתוך המערכת הישראלית פנימה. אני יכולה להגיד, אני אגיד על שלושה דברים, אנחנו נעשה הפסקה. קודם כל שאלה לגבי ארצות הברית. שאלה לגבי ארצות הברית. אז אני אומר שני דברים. קודם כל לא נראה לי שהמוני אמריקאים נוערים לאירופה, זה א'. לדעתי, אם הם ינהרו, הם יצטרכו כן לעמוד בתנאים, ומעבר לזה, ההמרה מארצות הברית היא מאוד קלה, כי האמריקאים לפני האירופאים יצרו מטבע עובר לסוחר אחיד שנקרא יוניט. זה היה גם עם קלארק. זאת אומרת שהם עשו את זה כבר, שהם הבינו שכדי לעבור בין קומיוניטי קולג' לברקלי, לכל אוניברסיטה, צריך שיהיה להם מטבע עובר לסוחר אחיד, והם היו הראשונים שעשו את זה, הרבה הרבה לפני אירופה, כך שההמרה יכולה להיות מאוד קלה. כן, זה, ולדעתי, אם הם ירצו להתקבל, הם כן יצטרכו לעמוד בתנאים. זה א'. דבר שני, אני לחלוטין מסכימה שיש כאן פגיעה בסטודנטים, וגם עם ניל, אני חושבת שאנחנו יכולים פעם לעשות סמינר, ויכול להיות ויכוח גדול לגבי הכל, לגבי תהליך בולוניה, ולגבי המוקס, ולגבי אם זה קולוניזציה, סוג של תהליך קולוניאליזם חדש, ואימפריאליזם, וכל מיני דברים. יש המון היבטים פילוסופיים, אתיים, מרתקים לתהליך. אבל אנחנו יכולים להתווכח מפה ועד בכלל. תהליך בולוניה קיים, הוא לא הולך למות, הוא הולך רק להתקדם, הוא הולך לחול. ואם אנחנו לא רוצים לפגוע בסטודנטים שלנו שכן רוצים ללמוד במדינות אירופה, אנחנו צריכים להירתם לזה. זה משהו טכני. זאת אומרת, אם אתה לא עושה, אתה פוגע. אם אתה באיזשהו מקום, לא נראה לי איזה נזק יכול להיות. והוויכוח יכול להיות, אירופה רוצה להיות כוח אחיד. ואני יכולה, אני לא מסכימה לדעתך, אבל זכותך להגיד מה שאתה חושב, אנחנו יכולים להתווכח על זה, ואני יכולה, זה לא רק אתה, יש עוד אנשים שיוצאים כנגד תהליך וכך הלאה. תילי תילים של ספרות ב-Higher Education כרגע עוסקים בפרוס אנד קונס של תהליך בולוניה, כך שזה לא חד ערכי וזה לא פשוט, אבל הוא קיים, אין שום סיכוי, גם טבלאות ליגה, גם כל הדברים האחרים שחלק לא אוהבים אותם, אבל ברגע שהם קיימים, אז אם אתה תתעלם מהם, אתה רק מזיק לסגמנטים שונים של אוכלוסייה ובעיקר לסטודנטים. אז אנחנו נגיד שבסדר, הם רוצים לעשות האחדה, מה שאני לא מאמינה, כי זה גם לא קורה בפועל. בפועל כל תרבות של מדינה השפיעה יותר מאשר תהליך אירופה. עובדתית. הם לא שינו שום תרבות, לא בגרמניה, לא בצרפת, לא בשום מקום. ויש גם עבודות דוקטורט שמוכיחות את זה. אבל נניח שאתה נלך לצורך הוויכוח ונגיד שאתה צודק, נו אז מה? אז אנחנו בגלל זה צריכים להגיד פוס, אנחנו ברוגז עם תהליך בולוניה ואנחנו לא עושים שום דבר. אז מה? לא, אז השאלה... אמרתי שאי אפשר להיכנס לתהליך הטכניק, אילו אין לו השלכות ברמה המקרו-מדיניותית. שני דברים, לא אמרתי שאפשר להגיד לא. הגאוניות, אני חושב, של אבות המייסדים של ההשכלה הגבוהה הישראלית בקרן השתלמות, בזה שהם הבינו שהמערכת חייבת להיות חלק ממערכות יותר... של אנשי הסגל. כן. לא של הסטודנטים. אין משהו... אני אומר, שרה, שהגאוניות היה הבנה שאם נתק כאן נהיה פרובינציה מפגרת, שהמערכת כאן יכולה להיות איכותית רק אם היא משולבת. אז בוודאי אפשר סתם לקחת עמדה של סרבנות, אבל כשנכנסים לתאריך צריך להיות ערניים גם לסכנות שלו. אני משוכנעת שאם זה יעלה לדיון במל"ג, ודאי שיהיה דיון כזה. אני לא מופתע שבעשר שנים לא שינו את התרבות הגרמנית. זה לא... לא, גם שלנו לא, אני חושבת שאנחנו יכולים לגרמנית. אני רוצה להוסיף לכם משהו קטן. אני מכיר יותר את עולם התעשייה. אנחנו בארץ קטנה. אין אפשרות היום להשתתף במכרז בינלאומי בלי לענות על כל מיני תקנים שאנחנו מאולצים לעשות אותם. מה שקורה, א', אנחנו עושים. ב', מתפתחת מערכת של מומחים שעוזרים לתעשיות לעמוד בתקנים. מתפתחת מערכת גם שחיה מזה. ודרך אגב, גם בהגשת בקשות למענקים באירופה, אני הייתי בבריסל מטעם מל"ג ות"ת במסע ומתן על ה-FP7. שם גם כדי להצליח, צריך להכין הצעות מקצועיות. יש בארץ קבוצות שמרוויחות כסף מזה, שהן עוזרות למדענים להכין את ההצעות. העניין הזה של בולוניה, זה לא נראה לי חוכמה כל כך גדולה, ואני בטוח שימצאו
קבוצות בודדות קטנות, שבסכומים לא גדולים יעזרו לכל מי שצריך להכין את מה שצריך. תודה. מרים הירשפלד, מכללת עמק ישראל. יש לי פשוט בקשה, למי אפשר לפנות אם אני היום רוצה אצלנו בחוג או בפורום של ראשי חוגים לסיעוד להכניס את זה, למי אפשר, ממי אפשר לקבל עזרה גם על ECT, גם על הקרדיטס וגם על נושא של ה-learning outcomes? כן? מפני שאין שום זה, רק להגיד בדוגמה, רק לדוגמה על מה לאמריקאים יש היום למשל בעיה על הסמכה לסיעוד. יש לאמריקאים בעיה באירופה מפני שיש סטנדרט אירופאי על שעות קליניים שהם לא מקבלים את מישהו שגמר סיעוד למשל בארצות הברית. זאת אומרת שאין שאלה, כן יש לזה כוח, כן יש לזה השלכות, אבל זה הולך רב כיווני. היום רק המשכורות בארצות הברית הם ככה גבוהות, שזה לא בעיה לאמריקאים, אבל זה כן נושא. שמי יואב, אני עובד במרכז לתהליך בולוניה שהוקם באוניברסיטת בן גוריון השנה הזו, כחלק מלקחים שהופקו מפרויקט טמפוס קורינתיום, שבחן את ההטמעה של תהליך בולוניה בישראל במוסדות כמו האוניברסיטה העברית, בן גוריון, המכללה הבינתחומית בהרצליה ובבצלאל, בסיוע ובשיתוף עם מוסדות אקדמיים נחשבים באירופה שעברו את התהליך, והם לימדו אותנו ואנחנו ביצענו את הפיילוטים האלה מתוך צורך שלה מהשטח. אני אענה לרקטור לשעבר של אוניברסיטת תל אביב לתהייה האם האמריקאים עושים את זה כן או לא. התשובה היא כן, כי אין ברירה. גלובליזציה של החינוך הגבוה היא עובדה מוגמרת. אנחנו לא יכולים להתעלם ממנה, אי אפשר להתחמק ממנה. אנחנו צריכים לדבר את השפה הזאת, בין אם נרצה ובין אם לא נרצה. הבינו את זה במדינות אסיאן, במזרח אסיה, הבינו את זה בניו זילנד ובאוסטרליה, הבינו את זה במדינות דרום אמריקה שכולם עוברות את התהליך הזה. אנחנו קרובים לאירופה, אנחנו חיים מאירופה, אנחנו מדברים את השפה האירופית, אנחנו חייבים לדבר את השפה האקדמית שלהם, המשק שלנו מדבר אותה, גם מוסדות ההשכלה הגבוהה חייבות לדבר אותה. לפני שאני אציג את המרכז שלי, אני אענה גם ל... לא זוכר את שמך, אדוני. הבירוקרטיה משרתת את המחקר במובן הזה, אי אפשר להפריד אותה. אמנם זה דורש להקים משרד, אמנם זה דורש תקציבים, אמנם זה דורש אנשים שיבואו ויעבדו עם המרצים, כמו שעבדו ועבדו יפה מאוד במדרשת פיינברג. זה דורש עבודה, אבל אין ברירה. אם, כפי שאמר דוקטור שליט, רוצים להגיש גרנטים אירופאים, צריכים לדבר את השפה שלהם, והמרצים צריכים להכיר אותה גם. לא שמעתי אף אחד אומר שצריכים לרוץ עבודי חושים אל תוך תהליך בולוניה ולאמץ אותו בעיוורון, אלא צריך להכיר וצריך לדעת. והמרכז שנפתח בבן גוריון השנה, זה תפקידו, לחשוף את תהליך, את מוסדות ההשכלה הגבוהה בישראל לתהליך בולוניה, למושגים שלו, לראות איך המערכות המוסדיות יכולות להתמודד עם שאלות שעולות כתוצאה מתהליך בולוניה. האירופאים לא פתרו את כל הבעיות של תהליך בולוניה. אחת הבעיות הגדולות היא איך מנקדים, למשל, מבחינה אקדמית, סדנאות או מעבדות, או מבחינת ECTS, כי ECTS היא לא רק המראה של ניקוד 3/2, זאת אומרת, זה לא משוואה מתמטית, אלא יש תורה שלמה שעומדת מאחוריה, תורה חינוכית. זאת אומרת, המטבע הוא ה-ECTS, המשמעות שלו, הסמל שמאחוריו, הוא שינוי בתפיסת הלמידה, מעבר של הסתכלות על תוכנית הלימודים מנקודת מבטו של הסטודנט ולא של המרצה. וצריך להכיר את זה, אם אנחנו רוצים לדבר את השפה הזו. המרכז שלנו עובד עם כל המוסדות, עם כל מוסדות ההשכלה הגבוהה בישראל, אנחנו פתוחים לכולם, אנחנו מציעים סדנאות, חינם אין כסף, אין לנו, לא צריכים לשלם לנו שום דבר. אנחנו גם חוקרים את התהליך, אנחנו 3 דוקטורנטים, אני רק אומר מילה אחת על מי שייסד את המרכז ומנהל אותו, מר משה אמיר, אחד ממומחי יהיר, אדם רב מעשים, רב פעלים והרבה מאוד חזון, שזיהה את הצורך הזה להקים מרכז ולחשוף את האקדמיה הישראלית לתהליך.
אנחנו מגיעים אל המוסדות, אנחנו יושבים עם הראשים, עם הדיקנים, עם המרצים, מלמדים אותם מה זה ECTS, מה זה Learning Outcome, איך כותבים אותם. הרווח המוסדי שיוצא למוסד שמחליט לקבל על עצמו את תהליך בולוניה, ושוב אני מפנה את התשובה לפרופסור אריאב, גם אם מכללת בית ברל עכשיו מחליטה שהיא לוקחת את תהליך בולוניה ומאמצת אותו, היא יכולה לעשות את זה גם בלי שהמל"ג החליט. זאת אומרת, כן, לא צריכים, לא צריכים את את הסטמפה הלאומית. בדיוק כך. הרווח המוסדי הוא רווח אדיר. זו פעם ראשונה, אני חושב, שאנחנו נתקלנו, אנחנו נתקלים בהרבה מאוד מקרים שבהם אין מערכת סילבוסים מסודרת למוסד או למחלקה. אין היגיון בבניית קורס. כמו בניית קורס הוא לא עבר הכשרה בהרבה מאוד מהמקרים. ואנחנו בעצם באים ואומרים, בוא תלמד את המתודולוגיה הבאמת פשוטה ושלא נאמר פשטנית של פרופסור בנג'מין בלום, ותבנה את הקורס לך בהתאם. בהתאם ל-learning outcome של האירופאים. הרבה מאוד מרצים, אנחנו עובדים עם עשרות, אם לא מאות מרצים, אומרים, איפה הייתם 20 שנה כשנכנסתי? למה אף אחד לא ראה לי איך לבנות קורס? עכשיו, ההזדמנות הזאת שתהליך בולוניה מזמנת לנו, והיא זימנה גם לאירופאים, ובביקורים רבים שאנחנו עושים באוניברסיטאות באירופה, הם אומרים, לקחנו את השינוי הטכני הזה, ועשינו ממנו שינוי מהותי. לקחנו את כל המרצים שלנו, והעברנו אותם סדנאות. איך בונים קורס? איך מנקדים קורס? ראינו שיש קורסים, מבוא וקורסים מתקדמים שהם בעצם מדברים על אותו דבר, ואם אנחנו מתחילים לפרק אותם, אנחנו רואים שאפשר לטייב את מערכת ההשכלה שלנו ותוכניות הלימודים, וזה בדיוק מה שהמרכז עושה. יש עוד הרבה דרך לפנינו, אין ספק. אנחנו, יש עוד הרבה מאוד שאלות שאנחנו רוצים לפתור, ואנחנו עושים את זה באמצעות הגשת גרנטים לפרויקטי טמפוס, בעידודה של שירה לניר כמובן, שלבחון איך תהליך בולוניה יכול לבוא לידי ביטוי בדיסציפלינות מסוימות, אל מול שאלות מסוימות, מה המבנה המוסדי הנכון להטמיע אותו, ואת הרבה מאוד דברים שאנחנו באמת נמצאים בשלב הראשון של תהליך ההבנה, עוד לא הטמעה, ההבנה של מהו תהליך בולוניה. ואני מזמין אתכם לפנות אליי לאחר לאחר מכן ולדבר. אלן, ליאור, אני מוסמך מאוניברסיטת בן גוריון בהיסטוריה, ואני מחפש דוקטורט. מאוד בקצרה כמה דברים, חשוב לי, אני הצטרפתי בשער בשנה שעברה, בגלל המצב של מדעי הרוח והחברה. א', אם אני עושה לאמריקה, אז דוקטורט, אני מחפש היום, אתה עושה GRE ואתה עושה TOEFL, זה דבר שהוא, בכל אוניברסיטה באמריקה, אתה יודע, זה היה חדה. אמריקה הפכה להיות מעצמה מדעית, בייחוד אחרי מלחמת העולם השנייה, והעולם האקדמי מדבר אנגלית, וזה מה שדורשים ארצות הברית, זה אולי תהליך בולוניה או איזשהו סוג של קונטרה לארצות הברית בדבר הזה. ב', בנושא של מדעי הרוח והחברה, תראו, אני לא מבין למה אין האחדה ברמה של בין אוניברסיטאות בארץ, גם ברמה של מסלול הלימוד, גם ברמה של מלגות הדוקטורט אגב. כל אוניברסיטה בישראל, כל אוניברסיטה בישראל יש את המסלול שלה, אין שום האחדה, אתה בודק. באוניברסיטה העברית אתה נכנס לאתר של קורסים, ובחיפה יש שלב א', שלב ב'. אני לא מסוגל להבין למה אי אפשר ליצור האחדה, אנחנו מדינה קטנה. תחשבו, באמריקה יש לך את אוניברסיטת קליפורניה, אני חושב שיותר שלוחות מאשר כל האוניברסיטאות בארץ. ג', ברמה שלנו בתור סטודנטים, אם התואר השני בישראל הוא לא מוכר באמריקה או שהוא לא מוכר באירופה, לא, הוא לא, זאת אומרת, אם אני לא סע לאמריקה, לא מכירים לי במאסטר שלי. את דיברת על... לא, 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 בסופו של דבר זה משרת את המחקר, זה הכל, הבירוקרטיה משרת את המחקר ולא להפך. ממש חשוב בעולם האקדמי זה לחקור, זה לא זה שאתה עושה. לכן גם השינויים בישראל הם מינורים, זה עוד קורס, פחות קורס, את מבנה לימודים, זה לא דברים שהם לא דברים שהם כאלה גדולים, אז זה אני חייב לומר. וברמה, הדבר האחרון זה ברמה של תוכניות הלימודים עצמן. פה אני גם, לכן אני גם באתי, כי אני גם בזמנו בדקתי את הנושא הזה. הרי בתהליך בולוניה חלק, אחוז מסוים מתוכנית הלימודים צריך להיות קורסים שלא מהלימודים שלך לדעתי, 30% משהו בסגנון, את יודעת. אין הערכה כזאת? אין בחלק מהמדינות? כי המשבר מדעי הרוח, אני בישראל, הוא מלאכותי, בישראל אנחנו במדינה היחידה שאתה לומד מקצוע. אתה יכול ללמוד 120 נקודות כלכלה וזהו. בלי קורסים מדעי הרוח כמעט, חבל. אין דיסציפלינה. אוקיי, אבל... אין בעיה, אבל זה חשוב, לכן גם באתי. בכל אופן, תודה רבה. אנחנו עדיין קיימים, העולם לא התמוטט. גם משנה נשיא טכניון, ואתה גם פרופסור תעשייה בניהול, אולי איזשהו סדר, לא יודע.
מישהו רוצה לדבר? תודה רבה, שבת שלום. תודה רבה. תודה.